טוב לכולם. אני שמח להיות כאן ביהוד. עכשיו באנו מחולון, גם היה ברוך השם הרבה חבר'ה, סליחה מאלה שעומדים. נדבר קצת בתורה ומדע, הוכחות, ואז אתם מוזמנים לשאול שאלות בכל נושא שתרצו. רק אני אתן לכם הקדמה קצרה. לפני כמה שנים הזמינו אותי לשבתון בלוס אנג'לס. היה מאוד נחמד, הרבה אנשים, בווילה גדולה וגם בבית כנסת גדול. בליל שבת בלילה הכרתי את אורן היקר, שיחה של שעה, שעתיים בינינו, והנה אנחנו כאן כתוצאה שלו מאותה שעה. בחור פיקח, ראש על הכתפיים, צ'יק צ'ק קלט מה צריך לעשות. והיום רואים את התוצאות. בתקווה שגם אתם פיקחים כולם. כולנו נבונים, כולנו חכמים. אני אומר תמיד, כמה שאדם יותר חכם, יותר מהר הוא חוזר בתשובה, ולא בגלל שאני מרצה להחזרה בתשובה, כי זה מציאות, מה פירוש? רגע שאדם רואה שהתורה שלנו לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם, לעולם. אף אדם לא יכול היה לכתוב את התורה. אף אדם. למה? תכף תראו למה. אף אדם לא יכול היה לכתוב את התורה. ממילא אדם שיודע שאני מחזיק ביד שלי ספר הוראות שניתן מזה שברא אותי. זה שמספק לי חמצן, זה שנותן לי אוכל, זה שנתן לי אישה, ילדים, בריאות, שמחה, כל מה שיש לי. הכל בא ממנו, והוא נתן לי ספר הוראות מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. כמה שאתה יותר פיקח, לא צריך הרבה הוכחות. מספיק שעה של שיחה ואתה מבין שהתורה זה מסמך שניתן לאנושות על ידי בורא העולם. איך אפשר להתעלם מזה? איך אפשר? הרי כולנו מבינים שאם היה לנו ספר של איזה פילוסוף גדול שמתגלה היום בעולם, לא יודע, אריסטו, אחד מהגויים האלו, שהיה מישהו ענק והיית רואה שם עצות לחיים, לא היית מתעלם ממנו, וסך הכל אדם בשר ודם. כשאתה רואה ספר שאתה מבין שזה שברא את כל העולמות, את כל הגלקסיות, מה שאתה רואה פה, חיות, טבע, עולם מדהים. אומר לך, יהודי יקר, בחרתי בך להיות בני. בנים אתם להשם אלוקיכם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. בזמן שנכנסנו לארץ. כי את כל התועבות, תועבה אתם יודעים מה זה, דבר בזוי. כי אל כל התועבות האלה עשו הגויים ועקוץ בם. מה זה ועקוץ בם? נמאס לי מהם, חזקה. מלשון קץ. איך אומרים בארץ? ירדו לי מהעיניים. אבל לא לדאוג, השם הוא לא גזען. הוא כותב בתורה מפורש, צריכים לאהוב את הגויים, לכבד אותם, לא לגנוב מהם, לא לגזול מהם, שלא יחילו לשם וכו'. וגוי שרוצה להתגייר יכול גם להתגייר. אין discrimination, אין אפליה. זאת אומרת, אדם יכול לבחור להיות צדיק, יכול לבחור להיות רשע. טוב, נתקדם. הנקודה היא כזאת, כולכם פה מבינים שכל הוויכוח בין החרדים לחילונים או בין הדתיים לחילונים, תקראו לזה איך שאתם רוצים, הכל מגיע לנקודה אחת. בזה הכל מתחיל, בזה הכל נגמר. מהי הנקודה? אם אפשר להוכיח שהתורה היא באמת מבורא עולם, החרדים ניצחו. אם אי אפשר להוכיח שהתורה היא מבורא עולם, תקו. למה לא החילונים ניצחו? זה שאי אפשר להוכיח, זה לא אומר שזה לא אמת. הם הגיעו לאותו מקום. זה לא אומר, כן, זה לא אומר שזה לא אמת. אולי הם צודקים, אולי אלה צודקים. גם החילונים לא יכולים להוכיח שזה לא מבורא עולם, ונאמר שהחרדים לא יכולים להוכיח שזה מבורא עולם, אז זה תקו. אבל אם החרדי, מה שאני הולך להראות לכם בעוד כמה דקות, יוכיח שהתורה היא מבורא עולם, נגמר הוויכוח. אז אני שואל שאלה. אני דיברתי כבר עם מאות אלפי אנשים, בכל העולם, אולמות, סמינרים, טיסות, כל מה, אני מפה עוד כמה שעות כבר יהיה באיטליה. על הבוקר אני מגיע למילאנו, גם כן שבתות, מאות אנשים, מגיע, נוסע לצ'ילה, דרום אפריקה, כל העולם, אולמות, אנשים, ואנשים חוטפים את הדיסקים וחוזרים בתשובה. השאלה עכשיו, זה לא רק אנשים טיפשים שאין להם בחיים כלום, זה אנשים הכי חכמים, דוקטורים, פרופסורים, אנשי עסקים גדולים, אנשים שווים מיליארדים, חוזרים בתשובה, מתחילים לשמור שבת, פתאום מבינים שכל החיים שלהם היה בלוף. כל החיים שלהם היה בלוף. היום ישבתי פה עם אחד עשירי הארץ בתל אביב לשעה וחצי. אמרתי לו משפט אחד, ראיתי בעיניים שלו, אמר לי, אתה צודק, כבוד הרב, הכל הבל הבלים.
אחד שמגלגל מאות מיליונים של שקלים על עסקה פה בארץ, שהוא כל הזמן בעיתונים, אמר לי, אתה צודק, כבוד הרב, הכל לבל אבלים. נתתי לו כמה דיסקים, הייתם צריכים לראות איך הוא התלהב, איך הוא היה מבסוט. מה נתתי לו? $10? אבל היה, הרגשת את ההתרגשות שלו, למה? אמרתי לו כמה משפטים, הוא הבין. כמה דברים על התורה, מיד הבין הבן אדם, בחור פיקח. אז באמת, יש הרבה אנשים ששמעו את ההרצאות, ראו את הסרט שלי, תורה ומדע, סמינר שלם, כל ההוכחות עם וידאו, עם מוסיקה, עם תמונות, הוכחה אחרי הוכחה, מסמכים מנאסא, מסמכים מהסוכנות, החלל הגרמנית, כל מיני דברים מדהימים מהעולם, ומראים לך איך הכל היה כתוב בתורה בדור מאוד פרימיטיבי, שלא היה לוויינים, שאף אחד לא ידע, שלא היה טלסקופים, התורה ידעה הכל, מלפני 3,300 שנה, הכל. כל מה שהם גילו במאה, 200 שנה האחרונות, אני מראה לך דבר אחרי דבר בתורה, בתלמוד, ברפואה, במדע, באסטרונומיה, במתמטיקה, מה שאתה רק רוצה, דברים מדהימים. אז אם ככה, כל כך הרבה אנשים ראו, לא כולם נהיו שומרי מצוות, אז מה קורה? זה אותו דבר כמו אדם מעשן, מעשן כבד, יש לו תאווה קשה, הוא בא לרופא, הרופא מראה לו שיקוף ריאות, מראה לו, הריאות שלו זה פחם. לא, אם תמשיך ככה, לא יודע כמה זמן הוא תחיה. הוא יפסיק לעשן? לפעמים כן. לפעמים הוא מגביר את האישון, מהעצבים עכשיו, שהרופא אמר לו זה, הוא עוד יותר מעשן. השואלים, רגע, יראו לך את האמת, יראו לך שהסיגריות מקצרות לך, כל סיגריה עוד איזה דקה, שתיים מהחיים. לא כואב הלב? גם ככה החיים לא כל כך ארוכים. כל סיגריה עוד כאלה, יש כאלה טוענים שכל סיגריה מקצרת 11 דקות בממוצע מחיי האדם. ובסך הכל 7 שנים מחיים של אדם, 7 שנים. ויש כאלה הרבה יותר, כבר בגיל צעיר נפטרים מסרטן הריאות. אבל אני אומר, באופן ממוצע. אז ממילא אנשים יודעים את זה, אף רופא לא מכחיש את זה, כל מדען יודע את זה, כל מעשן יודע את זה, ומיליונים מעשנים. למה? תאווה היא חזקה. יש מציאות שאני יודע את האמת, ועדיין חי בשקר מכוח התאווה וההרגל. יש כזה דבר, זה הסיבה. עכשיו, יש כאלה אנשים שהם עדיין שבויים של היצר הרע והתאוות החומריות, הם לא יכולים להתגבר על התאוות שלהם באכילה, בהשמנה, בכל מיני דברים מסוימים שהם עושים, כדורגל, סמים, סיגריות, נשים וכולי. יש כאלה אנשים. יש כאלה אנשים אמורים, רבותיי, תשמע טוב, כבוד הרב, הוכחת לי, התורה אמת, השם קיים, אני יודע הכל, קשה לי להפסיק, אני לוזר. כמה כאלה יש? בודדים. לעומת זאת, מה האחרים אומרים? כבוד הרב, לא הוכחת, עזוב אותך מסיפורים, אני בשלי נשאר. יש גם כאלה. למה הוא משקר? למה הוא משקר? כדי לנחם את עצמו. לא רק להצדיק את עצמו, כדי להרגיע את המצפון. כדי להרגיע את המצפון. ברגע שאדם משקר, הוא מרגיע את עצמו. הוא מרגיע את המצפון שלו. ככה זה עובד, כי המצפון זה מכונה, זה כמו מחשב. מה שאתה מזין את המחשב, ככה הוא מתנהג. למשל, יש מחקר מדעי שכל האנשים שיש להם כאב גב, כולם כמעט מבלי יוצא מן הכלל, אין להם שום דבר בגב. שום בעיה אין להם. אם תאמר, מה אתה מדבר? אני יש לי פריצת דיסק או שניים. עשיתי צילומים, MRI, אני אראה לך ש-80% מהאנשים בעולם יש להם לפחות דיסק אחד פרוץ. והרבה מהם אין להם שום כאב. אז מה קורה פה? אני אסביר לכם איך זה עובד. אדם, כל הזמן אומרים לו, תזהר לו להרים דברים כבדים, תראה הוא הרים, נתפס לו הגב, נקרא לו איזה חוליה, משהו. כל הזמן אנשים חושבים, אז פעם אחת ראית איזה מראה שאחד הרים ומתח איזה שריר, המוח שלך נכנס למגננה. מוח זה כמו אדם. המגננה של המוח... וואה, סלחו לי שם, כן? אורן, מה נעשה? זה צרות טובות, אומרים. כן. אתם שומעים? יש שם גינה? מה יש שם? אז אולי כדאי שכל אלה מכאן יעברו לגינה, לא? לפחות יהיו עם הפנים לאלינו. מה אתם מעדיפים? תנסו קצת לגינה שם, תן להם לעבור. יש מקום בגינה לעמוד? אפשר לפתוח את החלון כאן גם. אפשר משם לגינה, אוקיי, יופי. טוב, אז תשמעו טוב. בואו נתחיל רגע לדבר על ההוכחות. מי שיש לו באמצע שאלה שמפריעה לו שהוא רוצה לעצור אותי, תעצור. לא בשביל ויכוחים, בשביל שאלות. בסוף אפשר גם ויכוחים.
בואו נתחיל את ההוכחה הלוגית. לפני שנכנסים ליהדות, כרגע אני מדבר על אדם עם common sense. common sense זה נחשב לוגיקה. שהאדם הראש שלו עובד בצורה לוגית, נכונה, מדעית, הוא מבין הרבה דברים גם בלי דת. בלי דת. הדת היא מתחילה באיזושהי נקודה. תכף אנחנו ניכנס לדת יותר מאוחר. כרגע הוכחה לוגית. כולנו מבינים פה שאם יש יצירה, יש יצרן, נכון? המצלמה נהייתה לבד, סתם, בצורה אקראית. אין כזה דבר. מישהו תכנן אותה, נכון? השרפרף הזה, מישהו תכנן אותו. המנורה, מישהו תכנן אותה. המגבת הזאת, מישהו תכנן אותה. כל דבר, אפילו כוס פלסטיק של אגורה, שהיא בקושי שווה כלום. הקווים, סימטרים, מקבילים, צר למטה, רחב למעלה, יש פייה שיכנסו אחד בתוך השני. יש בזה הרבה תכנון, למרות שזה לא שווה כמעט כלום. ספרים, אגרטלים, חנוכיות, כל דבר שיש לו צורה ותכנון, מישהו תכנן אותו, מישהו יצר אותו, כרגע אני לא יודע מי זה המישהו הזה, אבל אני דבר אחד מוכן להישבע. כל יצירה שראיתי בעולם, שעון, חליפה, ג'קט, מה שאתה רק רוצה, אני יודע, יש לו יצרן. עד כאן כולן מסכימים? אוקיי. שלב ב'. האם מצאנו, שלב ב', ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. למשל, לעשות מגבת, לא צריך להיות גאון. לעשות שרפרף, לא צריך להיות גאון. לעשות אייפון, צריך להיות גאון. לעשות מחשב, מצלמת וידאו, צריך להיות חכם. אי אפשר סתם לשים דברים וזה עובד לבד. צריך הרבה שנים של מחקר ותכנון וניסיונות, זה יצירה מאוד מתוחכמת. אי אפשר להשוות בין זה שעשה את המגבת הזאת, שביום עבודה הוא למד איך עושים, לבין אחד שעושה מצלמות וכל מיני חיישנים ודברים כאלה. מסכימים? ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, כך זה מעיד על גודל היצרן. גם זה מסכימים? אוקיי. שלב ג', האם מצאנו אי פעם בעולם יצירה יותר מתוחכמת ממוח של אדם? אם מוציא מוח של אדם בגודל של תפוח, 80% ממנו זה מים, ג'ל, רק 20% מוצק. יש בו 10 טריליון חיבורים. מה זה 10 טריליון? זה 10 מיליארד כפול 1,000. שומעים? כל חברות הטלפונים, כל חברות האינטרנט, כל הקווים, כל הסלולר פון, כל מה שיש בכדור הארץ ביחד לא מגיעים לאחוז מהמוח של אדם אחד. מוח אחד הוא כבר פי 100 מכל הטלקומיוניקיישן בעולם, בכל כדור הארץ, שיש לך 7.5 מיליארד אנשים, עם טלפונים, עם תחברת הכל, בתים, אינטרנט, צבא, משרדים, בתי חולים, קווים בכל העולם, לא מגיע לאחוז של מוח של אדם אחד. האורך, כמות החיבורים, כל בית חיבור אחד, עוד בית, סלפון חיבור שני, עוד משרד, כל מיני קווים, 20 חיבורים, 50, חברת כולם, לא מגיע לעשרה מיליארד כפול 1,000. לא מגיע, זה מספר אסטרונומי. זה, לא, זה דבר אדיר. אבל חכו רגע, זה שיש כל כך הרבה חיבורים, ניחא. כל הנימים במוח האדם שהם דקים מאוד מאוד מאוד, זה 1/1,000 של שערה, פירוש. אדם תולש שערה מהראש, מביט בה בשמש, הוא בכלל לא רואה אותה. לא רואה, צריך משקפת. לא רואים כלום. חלק את השערה הזאת ב-1,000, זה האובי של הנימים. אי אפשר כלל לראות אותן, צריך עדשות, כל עדשה מיקרוסקופ. שומעים? וצריך ככה, אחרי שפותחים הרופאים את המוח, והעדשות האלה מגדילות פי-1,000, בקושי, בקושי הם רואים. ואם אתה תלחץ למשל כאן וכאן, היה תזוז. תלחץ כאן וכאן, הרגל תזוז, או הראש יזוז. זאת אומרת, יש מיליארדים של וריאציות. כל פעולה, כל תזוזה, כל זווית, כל מצמוץ, הכל זה שילובים של ה... זה כמו חשמלי, שני קווים ביחד מפעילים פעולה. עוד שני נקודות, המוח עובד בצורה מדהימה, ויש אנשים פלגמטיים בעולם בלי של גרם של שכל, שאומרים שדבר כזה נוצר מפיצוץ אקראי. פעם היה איזה פיצוץ חומרי, התחילו כל מיני ניסיונות, כל מיני, זה אנגלית, זה נקרא דיברי. דיברי זה שיש פיצוץ אקראי, מנסים לעשות איזה משהו בצורה אקראית, אז יש כל מיני פסולת ועוד פסולת ועוד... יום אחד יצא גמד, הולך. איך יצא? סתם היה פיצוץ מקרי, מיליארדים של ניסים קרו בשנייה, כולם התחברו ביחד,
והנה לנו בן אדם, והנה לנו נמר, ותראה איזה עיניים ירוקות יפות, ואיך זה מתחבר למוח, ו... מה, איפה אנחנו חיים? איך יש אנשים כל כך מטומטמים בכדור הארץ? וחלקם פרופסורים בהרווארד. אם אחד מאיתנו יבוא וידבר איתו, הוא לא עונה לך בכלל. יודעים איזה מתנסים הם? Excuse me, I'm busy now, don't you see? אחר עונה לך. הבנת? כאילו, מה, מי אתה בכלל שאתה פונה אליי? אני פרופסור, מוכר אלפי ספרים. שלמים לי, אני יודע, $5,000 לדקה. נו, והוא לא טיפש, איך אתה מסביר את זה שהוא לא מעט? תכף נראה, תכף נראה. הכל יהיה מסודר, אל תדאג. נקשיב, הלאה, נתקדם הלאה, רגע, רגע. תורה לא סותרת את זה, נערך אגב. מה? תורה לא סותרת את המפץ הגדול. לא, לא, אני לא מדבר כרגע על המפץ. קודם כל, תשמע טוב, הם טוענים שיש מפץ, רק מה ההבדל? התורה אומרת שהייתה התפשטות החומר. התפשטות החומר. התורה מדברת על כדור הארץ, שהקדוש ברוך הוא ברא אותו מחומר, מאבן השתייה, והעולם התפשט, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו די. אני לא מדבר על כדור הארץ, אני מדבר על כל היקום. הם טוענים עכשיו שכל היקום נוצר מ... הם לא... סתם, בצורה אקראית. לא ייתכן כזה דבר שיש כל כך הרבה כוכבים שזזים בכל מיני פעולות ואף אחד לא מתנגש בשני. אבל גם לפי הזוהר, לפי מה שאני יודע, גם כן, אותו דבר, היה צמצום, כל העולם היה מצומצם. כן, כן. בטח, זה נוצר פיצוץ, ואז... כן, לא, לא, אבל אתה... אבל כל ההבדל בין מה... כל מה שאנחנו והם אומרים זה רק על המילה אקראית. הם אומרים מקרה, כי הם לא אומרים יש אל שתכנן. או, זה אני מדבר. כרגע, ייתכן שיצירה כזאת תיווצר לבד, התשובה לכל בר דעת היא לא. אז על זה הוא יכול להקשות אותך שדבר כמו הבריאה לא יכול להיווצר לבד, אז זה שתכנן את כל זה כן היה פה לבד? או, שאלה יפה, שאלה יפה שנובעת מבורות. לא, בורות. אני אסביר לך משהו. לא, לא, לא הבנת אותי. שאלה חכמה, אבל היא נובעת מבורות. למשל, אני יכול לשאול שאלה מאוד חכמה במחשבים, אבל אז יגידו לי, לא, אתה לא ידעת את זה, אז ממילא השאלה נהפכת לטיפשית. כששאלתי אותה, הייתה מאוד חכמה. היה חסר לי נתון. עכשיו, שאמרת לי את הנתון, השאלה הופכת לטיפשית. אז אני אסביר לך מה אני מתכוון. שמע טוב, יש שני דברים בעולם. דבר חומרי ודבר רוחני. תכף נסביר. אלברט איינשטיין התפרסם אחרי שהוא הסביר לעולם שהזמן קיים במקום שיש בו חומר. יש חומר, יש זמן. אין חומר, אין ממד הזמן. זמן הוא תלוי, הוא מחובר כל הזמן לעולם החומר. ממילא אלברט איינשטיין קיבל שם ותהילה בכל העולם, וממילא מה שהוא אמר, הרמב"ן קדם לו 700 שנה קודם, הוא כבר אמר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בראשית זה בהתחלה, התחלה זה ממד של זמן, יש התחלה, אמצע, סוף, זאת אומרת, הרמב"ן אומר, בהתחלה ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כלומר נהיה חומר, בהתחלה התחיל הזמן, בראשית שווה בריאת הזמן. הרבה לפני איינשטיין, רק על הרמב"ן לא שמעו באוניברסיטה, זה הבעיה, עליו שומעים רק בישיבות. באוניברסיטה לא שמעו מי זה רמב"ן, או לא יודעים מי זה. אז ממילא הרמב"ן אמר, יש חומר, יש ממד של זמן, דבר רוחני אין לו את הממד הזה שאתה רגיל בו זמן. לא, תכף אני אוכיח לך. אגיד לך, תוכיח לי שיש רוחניות. אתה קבעת שרוחניות. חכה, סבלנות, סבלנות, סבלנות. הכל יתברר. שמעו טוב. מה זה דבר רוחני? תכף אנחנו נסביר מה זה דבר. יש גוף ויש נשמה. תכף נסביר. אבל אני אכריח לך עכשיו שבעולם הרוחני אין זמן, ותכף תראה הוכחה. תקשיב לי טוב. האדם הולך לישון חצות הלילה. חצות הלילה. הוא ישן שתי דקות. 12:02, מתעורר בצריחות, צורח, משתולל, מזיע. מה קרה, משה? היה מים, מים, אני נחנק, אני מת, מה קרה? איזה חלום נורא היה לי. שתי דקות נרדם. מה קרה? תקח מים. מה קרה? הייתי בלב ים, האונייה נשברה, פגעה באיזה סלע, נפלנו לים, החזקתי איזה סלע, כל הלילה קרישים מסביבי, אני כל היום צורח, השם תציל אותי, אחרי יום וחצי בים, כבר כולי רעב, סחרחורת מהשמש, פתאום הגיעה האונייה, אספו אותי, פתאום מסתבר שזה מחבלים של החיזבאללה, שבדרך מאיראן ללבנון, שאמרו שאני יהוד, התחילו לבעוט בי, הרביצו לי, הכניסו אותי בצינוק, מכות חשמל מהבוקר עד הלילה, שאתה אומרת לו, רגע, רגע, עצור שנייה, אתה בדיוק שתי דקות נרדמת. איך כל השיחות האלה, הנסיעות, איך הכל נכנס בשתי דקות? הרי צריך דקה לדקה.
איך נכנס עכשיו 6 חודשים של עינויים עם פרטי פרטים ושיחות ותשובות ונסיעות ואני יודע כל מה שקרה ואגרופים והכל נכנס בפרטי פרטים בשתי שניות? התשובה היא, הדברים האלה לא קרו לגוף. בגוף צריך דקה לדקה. בעולם שלנו הכל הולך לפי הזמן של פה. ברגע שהנשרה נשלפת מהגוף, כמו שהתורה מלמדת שאדם הולך לישון, היא נכנסת לעולם רוחני, וזה מה שנקרא סימולציה. למשל, כשאני הייתי בחיל האוויר, הייתי בטייסת של מטוס F-16, ושם יש כזה דבר שנקרא סימולציה. מה זה סימולציה? אתה נכנס לתוך תא. התא הזה זה חדר לכל דבר, יש עליו מנוע שמזיז אותו, מרים, מוריד וכו'. ואתה עכשיו מרגיש שאתה טס, כל מיני תמונות עפות, אתה רואה נוף, ים, שמיים, כוכבים, ואתה שובר ימינה ושובר שמאלה, ויורים עליך טילים, ועכשיו פתאום אתה מרגיש לחץ על הראש, ג'י, לחץ של ג'י, והטייס יוצא מהתא, קווים אדומים, דם, כל הפנים, כולו מזיע, תן, תן סיגריה, תן לי רגע. הוא יושב ככה 10 דקות עם הכסדה, כאילו שעכשיו היה במי יודע, באיזה איסורי מוות של מבחינה פיזית, ובסך הכל הוא ישב איפה? בתא שזז ככה ימינה, שמאל, ממוזג, הכל. הכל סימולציה, הכל הדמיה. זה בדיוק מה שקורה בעולם העליון. למשל יש אנשים שואלים, תגיד, אתם הדתיים אומרים שהרשעים ישרפו בגיהנום. איך ייתכן? הרי הגופה הלכה לקבר, ואתם טוענים שהנשמה הלכה לשמיים, ונשמה זה דבר רוחני. אז איך ישרפו בגיהנום? נשמה הרי אי אפשר לשרוף, וגוף כבר נקבר. אז מה נשרף? התשובה, הכל הדמיה רוחנית. אתה מרגיש את זה כמו בחלום אמיתי, וזה דבר שקורה לנשמה, לא צריך חומר. כל מה שאתה מרגיש, שהגוף נשרף, או שהגוף כופה, שקר לך, חם לך, שאוכלים אותך, שמקים אותך, כל הכאבים האלה זה הכל רוחני. רק מה? כשאנחנו מתרגם את זה בעולם חומרי. לא צריך את החומר, כמו בחלום, הכל אמיתי. בחלום אנשים יכולים לקיים יחסי מין ומגיעים לסיפוק. בחלום אנשים יכולים לקבל התקף לב. בחלום אנשים בוכים, בחלום אנשים מזיעים, בחלום הדופק עולה. כל מה שאתה רוצה בחיים, כל הרגשות של החיים, הכל יכול לקרות בחלום. בלי גוף, לא צריך את הגוף בשביל להגיע לסיפוק. הכל עניינים רוחניים. יש לי עוד 1,000 הוכחות בשבילך. ישן אבל... המוח פועל אבל. נכון. זה הוכח, הוא פועל אפילו יותר מהגוף. נכון, אבל מה זה מוח? מוח זה חתיכה של מולקולות, אוסף, חתיכת בשר, בולעת ליז, כך מוח של פרה. היו בארץ מוכרים מוח. 9.99 לקילו. תיקח את המוח הזה עם כל הנימים האלה, ותגיד לי בבקשה, איפה כל הידע של אלברט איינשטיין? הנה המוח שלו, ככה, בגודל כזה. המוח של האיש שהמציא את האטום וכל מה שאתה רוצה. רואים גוש בשר, קצת נוזלים, דם, כל מיני ורידים. תראה לי בבקשה איפה הידע על פצצת האטום. כל הפיזיקה, איפה? בוא נחפש את זה. אולי זה פה? אולי זה בבשר הזה? אולי זה בחוט הזה? איפה הוא בדיוק? עכשיו, המוות קליני, למשל, מוכיח שיש נשמה. יש לי הרצאה פה, הבאתי לכם דיסקים. חיים אחר המוות. מעל 30 מיליון איש בארצות הברית מתו וחזרו לחיים. עכשיו, לפי המדע, אדם שמת 6 דקות, אין לו גלי מוח, אין לו דופק, אין לו חמצן, אין לו תחושות הגוף. אתה כבר יכול לשרוף אותו אחרי כמה דקות עם סיגריה, הוא לא מרגיש. אין נשמה בגוף. אדם מת לחלוטין, שום, אין נשימה, לא עוברים לו גלים במוח, הוא לא נושם, הוא לא, אין לו, אין שום דופק, שום פעולות חשמליות, מת גמור. 6 דקות ומעלה, אם הוא מתעורר לחיים, הוא אמור להיות צמח, הזיכרון שלו נמחק. והנה בדור שלנו יש 10,000 אנשים שמתו יותר מ6 דקות, יהודים וגויים, וחזרו לחיים נורמליים תקינים, ויש לי על זה אין סוף דוגמאות אצלי במחשב ובסרטים שפרסמתי פה בארץ, גויים וגויים, חלקם מתו 40 דקות, יותר אפילו, וחזרו לחיים, ובזמן שכיסו אותם כבר בסדין, חזרו לחיים וסיפרו כל מה שקרה לנשמה שלהם, ואיך הם ריחפו בבית חולים, והם תיארו כל מה שקורה בכל חדר וחדר, ואיפה ישנה על טניס בחלון, ואיזה רופא חתם על תעודה פטירה, ואיזה חולה הוציאו מהחדר, ואיזה חולה הכניסו, ואיזה צבע השיער של הרופא. איך אתה יודע? אתה בקומה ראשונה בבית חולים, בחדר חירום. איך אתה מספר מה יש בקומה שביעית, חדר 712? איך אתה יודע את כל... איך אתה יודע שעל הגג של הבית חולים יש אנטנה כזאת, ויש עיגול, ויש ככה, ויש דוד מים? איך אתה יודע את כל זה? הרי אתה יושן כאן מת. אין לך גלי מוח, כל הגוף שלך פה יבעטו בך, ישרפו אותך, אתה לא צועק אפילו.
איך פתאום אתה טיילת בכל הבית חולים? לא רק זה. יש אצלי בסרט הראשון שפרסמתי, אינפורמציה אלוקית, בחור ישראלי בשם שרון נחשוני, שהייתה לו תאונה קטלנית, כל הגוף שלו התפרק, הברכיים יצאו, המרפקים התפרקו, הלסת שלו אפה, מצאו אותה בכביש, על הרצפה הביאו אותה עם סיר לבית חולים. הרכיבו לו את הכל עם ברגים, 6 חודשים הוא היה מאושפז, חודש מת, מוות קליני. חודש עם הנשמות וזה, חזר, סיפר שהיה לו משפט בשמיים, כל מה שקרה לו, ושאלו אותו ביום הדין, אמרו לו, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שאתה מת והולך לשלם על המעשים שלך בעולם הרוחני, אפשרות שנייה שמחזירים אותך, מחיים אותך מחדש, אבל 6 חודשים יסורי מוות, כאבים, שיקום, איזה מן השתיים אתה בוחר? תנו לו בחירה. סיפר את כל מהלך החיים שלו, איך הכל יראו לו בשמיים. ודאי, כל איסורים מחפרים. כל איסורים מחפרים. החלק היחיד שלא נפגע לו, הוא היה דתי, היה לו ציצית, זה החלק מהחגורה עד לכאן, כי הציצית הגנה עליו, זה מאוד מעניין. כל שאר האיברים, הכל התפרק לגורמים. ועבר תקופה מאוד קשה של שיקום, תיאר את כל מהלך חייו. יש אלפים של גויים שעשו סרטונים, שהנשמה שלהם יצאה מן הגוף, והם מוכיחים כל דבר ודבר. למשל, התקרה סגורה. אומר לך, אתה רואה, מעל המנורה הזאת, מעל הקיר, יש חוט צהוב מנותק. איך הוא יודע? אי אפשר לראות מפה. הולכים, פותחים, עולים מלמעלה, רואים בהם יש חוט מנותק. הנשמה חדרה מעל הקיר. הנשמה עברה את הקיר, היא רואה מש מעבר לקיר. זה מדהים, היא עוברת דרך קירות. זה דבר רוחני, זה לא דבר פיזי. יש לי עוד המון המון הוכחות בשבילך, אבל אני רוצה להיכנס לעניינים של העיקר. בואו נתקדם הלאה בהוכחה הלוגית. אז אמרנו, אם יש יצירה, יש יצרן. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. דבר שלישי, מעולם לא מצאנו יצירה ללא תכלית. תבוא לאחד שעשה מנורה. תגיד, אדוני, חשמלאי יקר, למה עשית מנורה? לא יודע, הייתי משומם. מה פתאום? רצה אור. איך עושים אור? תחיל לשבור את הראש. אם נעשה ככה, אם נחמם חוט ברזל, בוא נראה, נעשה ניסיונות. כל דבר ודבר עד שהגיע אל התכלית. מה קדם למה? קודם כל היה רצון, אחר כך בא שלב התכנון, אחר כך בא שלב היצירה, אחר כך בא שלב השימוש. 4 שלבים ביצירה. רצון, מה אני רוצה? רוצה אור. 2, תכנון של היצירה. תכננים, איך לעשות? 2, שלב התכנון. שלב השלישי, איך עושים את זה? יוצרים את זה. לא, עדיף מים, תודה. איך יוצרים את זה? איך יוצרים את זה? שומעים? והשלב הרביעי, לא חשוב, אפשר לחכות עם זה. והשלב הרביעי, שלב השימוש. מבינים עד כאן הכל? אוקיי, הלאה, נתקדם. הייתכן, אנחנו מסתכלים פה בעולם, רואים שאנחנו בתור בני אדם, זה היצירה הכי מתוחכמת בכדור הארץ. הכי מתוחכמת. אין דבר יותר מתוחכם מאדם. שילוב של רוחני וזיכרון ומוח ויצירה ושולטים בטבע. אפילו שהדוב והאריה הרבה יותר חזקים מני, אני שולט בהם. אני קולה אותם, אני משחרר אותם, הם תלויים בי, הכל, אני שולט בכל הבריאה. כל החומר, הברזלים נבראו בשבילי, החול נברא בשבילי, מים נבראו בשבילי, כל חומרי הגלם נבראו בשבילי, כל הטבע נועד בשבילי, כל הפירות, כל העצים, כל מה שיש בעולם, עץ, בונים בתים, אבנים, כל זה אני רואה שהיצרן של העולם הזה, לא יודעים כרגע מי הוא, עוד לא מדברים במונחים דתיים, היצרן של העולם הזה, ברא את הכל בשבילי, ואני שולט כאן בטבע. עוברים לשלב הבא. מהו השלב הבא? הייתכן שהיצרן ברא את העולם הזה ללא תכלית? הרי כל דבר בעולם יש לו תכלית. אין, לא מצאנו יצירה בלי תכלית. אין כזה דבר. הייתכן שכל העולם המופלא הזה נברא על ידי מישהו, והוא לא ברא אותו עם תכלית? סתם? שיחיו סתם? בלי שום תכלית? אין כזה דבר. לא ייתכן כזה דבר. ועדיין שהייתה לו איזה תכלית, איזה תכנון, איזה רצון, משהו פה. עוברים לשלב הסופי. הייתכן שהיצרן נברא כזו יצירה מתוחכמת, ישים אותי פה לשלוט בה, ולא יגלה לי מעולם, לאנושות, מה תכלית הבריאה? אתם ראיתם מישהו שעשה וידאו ולא שם בפנים ספר הוראות? תודה. ראיתם מישהו שעשה ספר וידאו ולא שם בפנים ספרון של הוראות? ראיתם פעם מחשב שבא בלי הוראות? ראיתם כיסא עלוב שבא בלי הוראות? ראיתם איזה משהו שבא בלי הוראות? אין כזה דבר. כל דבר יצירתי שקנית, יש בו ספר הוראות. למה?
תארו לכם שהיה יוצא הלפטאפ הראשון, מחשב, ולא היה בו ספר הוראות. אף אחד לא ראה מימיו מחשב. עכשיו אני פותח את המחשב, רואה כפתורים, ואין לי הוראות איך מדליקים, אין לי הוראות איך שהמחשב קופה, לוחצים על שלושה לחצנים, אין לי הוראות מה זה F1, אם תחזיק את זה יותר מ-10 שניות יקרה ככה, אין לי שום הוראות. 1,000 שנה אני אעבוד על המחשב ויעשה ניסיונות, אני לא יודע מה לעשות. אחוז ממנו אני לא אנצל. כי הוא לא גילה לי את הסודות של המחשב, מה עושים ככה, מה, תיזהר לא לעשות ככה, אם ישפך טיפה מים המחשב יישרף, לא כתוב את זה בהוראות. כלום, אין הוראות. אז מה עשה היצרן? ירה לעצמו ברגל. תרח, עשה כזה דבר מתוחכם, כדי שאנשים ייהנו ממנו, ובסוף לא אומר לאנשים איך להשתמש. נראה לכם הגיוני? אפילו האדם הכי טיפש בעולם לא יעשו כזו שטות, ממילא הבורא שהוא כל יכול שברא כזה עולם, הוא לא מטומטם יותר מאיתנו, כן? זה ודאי. ואם אנחנו הקטנים לא נעשה כזו שטות, קל וחומר שהוא לא יעשה כזה שטות. עד לכאן הלוגיקה מניחת הדת, עכשיו נשאלת השאלה הסופית. אוקיי, כל זה אנחנו מסכימים. אז יש בורא, יש יצירה, אני המלך פה, אני שולט בהכל, ומסתבר שהבורא נתן לי ספר הוראות. כאן נכנסת היהדות לתמונה. יום אחד, עם ישראל עומד בהר סיני, מיליונים של יהודים שומעים את משה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מיליונים. משה מוריד תורה מהר סיני, נותן אותה ליהודים, היהודים מקבלים את התורה, ככה היהדות היום טוענת. בא לך היום חרדי, זקן, כיפה, בא אליך חילוני, מעגיל, איציק, אתה ידעת שקיבלנו תורה בהר סיני, איציק עונה לרב, כבוד הרב, אני מכבד אותך, אתה אדם נחמד, אני מכיר אותך, אבל עזוב אותי מהשטויות שלך, עזוב אותנו מהדמיונות האלה. אתה אומר שקיבלנו תורה, מוחמד אומר שקיבלו קוראן, מרי ויושקי אומרים שקיבלו את הברית החדשה, בודה אומר שראה את האור, עזוב אותנו מהשטויות. ככה אני פעם הייתי מדבר. כן? אז נכון שזה הגיוני, הטענה של איציק? עזוב מה אני מדומיין. אתה רוצה להאמין, תאמין, עזוב אותי. אומר לו הרב לאיציק, איציק שמע טוב, אתה צודק, כל הטענות שלך הן שכליות, אבל אני בחמש דקות מוכיח לך שאת התורה הזאת אדם בשר ואדם לא יכול היה לכתוב, מוכיח לך, ואם אני מוכיח לך כמו 2 + 2 = 4, אז אתה ממילא יודע שהתורה היא מבורא עולם, ממילא כל מה שנשאר, שב ותקרא ותראה כמה אתה חי בשקר, ותלמד מה יהיה המחיר שתשלם על מעשיך, והרב הלך. עכשיו, איציק, אם הוא אדם בר דעת, הוא יכול יותר לחיות את החיים שלו בלי לחקור את התורה? מה אם הרב צודק? אני אבוד. ככה אני התקרבתי לתורה, בשעה אחת של שיחה. אמר לי הבן דודה שלי שהוא רב חשוב בירושלים, אז הוא היה בעל תשובה, קצין לשעבר במלחמת לבנון, הוא אמר לי, תחשוב טוב, יש שתי אפשרויות, או שאתה צודק או שאני צודק. אם אני צודק, התורה מן השמיים. אם אתה צודק, התורה זה סתם ספר. נכון? אחד מהשתיים, אין באמצע. או אתה או אני. אומר, עכשיו אתה חי באמריקה, אתה בנקאי, איש עסקים, חי, יש לך כל הדברים שאתה עושה באמריקה, אתה מאושר? אמרתי לו, כן. גם אני מאושר. חי פה, לומד, ילדים טובים, אישה דתייה, נפלא, חיים שלי נפלאים. אתה נהנה, אני נהנה, שנינו מתים, נהפכנו לחול, שנינו שווים. נכון? אמרתי לו, כן. אומר, בוא עכשיו נתאר את האפשרות השנייה. יום אחד שנינו מתים, מסתבר שאני צדקתי. תורה מבורא עולם, וזה ספר הוראות, תורה מלשון הוראה. קיבלנו את זה על ידי הבורא עולם. אנחנו היהודים הם ברי המזל הכי גדולים בעולם. מתוך 7.5 מיליארד אנשים, בורא עולם בחר בנו מכל העמים להיות בניו, בזכות אברהם, יצחק ויעקב. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים. נתתי לכם תורה, כתוב מפורש, עיניך הרואות. כל הפסוקים שכתובים, זה הכל מדובר אליי ואליו ואליו ואליה, אל כולנו. אז הוא אומר לי כזה דבר, אומר לי, תקשיב טוב. אם אני צודק, יום אחד שנינו מתים. אני הולך לעולם רוחני שהוא אינסופי, אין לו גבולות. מיליארד שנה, 100 מיליארד, 700 מיליארד. אין לעולם הזה סוף, אין לו קץ. אף פעם אין לו גבולות. זה נמשך ונמשך ונמשך, והעונג הרוחני אי אפשר לדמיין אותו בכלל בעולם הזה במילים. כל העונג של העולם הזה כתוב בתורה ביחד של כל האנשים, לא ישווה לשעה אחת בעולם הבא. של הנשמה למי ששמע בכל השם, וחי לפי המצוות. לעומת זאת הוא אומר לי, אם אני צודק ושנינו מתים, אני מלך לנצח ואתה אומלה לנצח נצחים. הסבל שאתה תסבול, קודם כל בזה שתראה מה הפסדת. זה כבר סבל שאין לו קץ.
שתגיד איזה מטופש אני, על זה שהדלקתי סיגריה, הפסדתי את כל זה, על זה שהשתמשתי בטלפון בשבת, איבדתי את כל זה, על זה שנסעתי במכונית לשבת, איבדתי את כל זה, על זה שאכלתי חזיר, איבדתי את כל זה, על זה שגנבתי ונעפתי ועשיתי ככה, איבדתי את כל זה, מה יצא לי מכל השטויות האלה? פה נהניתי 5 דקות, פה שעה, איזה טמטום, מה עשיתי לעצמי? זה עוד לפני שמדברים על העונש, אבל התורה מלאה בעונשים קשים שאי אפשר לדמיין אותם בכלל. שלא יהיה לכם דמיונות, אם מי שקורא את התורה רואה שכתוב, אם תלכו בחוקותיי, רשימה של ברכות והבטחות טובות. ואם לא תלכו בחוקותיי, דברים נוראים, שאי אפשר לדמיין אותם בשכל. נוראים, איזה עונשים, פחד מוות. התורה היא מפחידה, אני מודה. אני לא פוליטיקאי לסלף. יש דברים נפלאים בתורה ושכר עצום, ודברים נפלאים של נימוס ודרך ארץ וחוכמה, ויש עונשים קשים, ורואים כבר בהיסטוריה איך עם ישראל נהנה שוב ושוב ושוב על זה שמערת בורא עולם. זאת אומרת, הוא אומר לי, תקשיב, זה או זה או זה, אין באמצע. או שאתה מלך לנצח, או שאתה אומלל לנצח. שווה לך לבדוק אם התורה מן השמיים? היה לי צמרמורת בכל הגוף. אמרתי בלב שלי, מה אם הוא צודק? רגע, בוא נחשוב רגע אחוז אחד שהוא צודק. אם הוא צודק, אני באמת אבוד, כי אני יודע שאני לא חי לפי חוקי התורה. ואז לא יכולתי יותר לחיות בשלווה בדרך השקרית שחייתי בה. זה אכל אותי מבפנים. כל הזמן ראיתי זה, ראיתי זה. אז אמרו לי, יש הרצאה, יש קודים. באתי להרצאה על קודים, הראו לי קוד, קיבלתי שוק. אומרים לי, תשמע, אתה רואה את הספר הזה? כן. הוא נכתב לפני 3,300 שנה, זה כולם מודים. זה אפילו הגויים, יש להם ספרים שהם בני 2,600 שנה, שמצויים היום בעולם, שמדברים על התורה של היהודים. אז לכל הפחות התורה של היהודים עם לפחות 2,600 שנה, שזה המון זמן. ובתורה של היהודים כתובים דברים שקורים היום, היום, עכשיו, היום, אתמול, שלשום, מחר, בדילוגים, בהצפנות. איך ידע כותב הספר דברים שקורים בדורנו? למשל, יש בפרשת בו, בספר שמות, קטע שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, והוא אומר לו, לך תוציא את בני ישראל ממצרים. הם בעבדות, אתה נסיך, גדלת בארמון של פרעה, התגלה אליו בבוש בוער, זה בסנה בוער, ואמר לו, לך ותוציא את עמי ממצרים. טוב, אז עכשיו, ממילא משה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, אני לא ראוי, אני מגמגם, אח שלי יותר מבוגר, כל מיני ניסיונות להתחמק מהמשימה, שבחור אמר לו, מי שנתן לך פה, הוא גם ישים לך מילים בפה, וזה אני. וככה התחיל הכל. משה פנה אל פרעה, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לא ישמע אליכם פרעה, משה ואהרון, למען רבות מופתי בארץ מצרים. רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם. מה שייך רמב״ם? רמב״ם זה 2,400 שנה אחרי שהתורה ניתנה. התורה מדברת על הרמב״ם? פלא פלאים, בדף הזה יש את המילה משה. שם של רמב״ם היה משה. מי היה הרמב״ם? הוא חי במצרים. יש את המילה מצרים. מה הוא היה? רופא לב של מלך מצרים. כתוב לב פרעה. יש רמזים על הרמב״ם. מה היה הכינוי שלו? רבי משה בן מימון רמב״ם. איזה ספר הרמב״ם כתב והתפרסם בכל העולם, שכל היהדות היום זה בעצם הספר הזה? משנה תורה. מה מתחיל במשנה תורה? רשימה של תרי"ג מצוות, 613 מצוות שכתובות בתורה. למה בורא העולם החליט לתת דווקא 613 מצוות ולא 600, 700, 500? למה? למה לא מספר עגול? התשובה, גוף האדם מורכב מרמח איברים ושסע גידים. פירוש, רמח זה 248, שין, סמך, 365. כנגד כל איבר בגוף האדם, יש בגוף האדם איבר. 248 מצוות עשה, 248 איברים. 365 איסורים בתורה, 365 גידים בגוף האדם. כל איסור מתחבר לגיד, כל מצווה מתחברת לאיבר. ככה הנשמה נראית כמו הגוף, היא נשלפת מהגוף, כתוב בקבלה, שהיא מגיעה לבית דין של מעלה, זה כמו פאזל עם 613 חתיכות. כל מצווה שקיימת, לחתיכה הזאת יש חיות. זה החלק בנשמה שהמצווה הזאת מחיה אותה. זאת אומרת, אם קיימת את כל המצוות, כל הנשמה, הדמות שלה שלמה ומושלמת. אם קיימת חצי מהמצוות, אז יש קרחות.
יש פה קטע ירוק, פתאום זה, פתאום קרחת, פתאום זה, חסר פה חתיכה, חסר פה ארבע, זאת אומרת, התמונה לא ברורה. יש אנשים כמעט לא מקיימים אף מצווה, יש איזה חתיכה שניים והכל ריק. ככל שאתה מקיים יותר, ככה הנשמה שלך יש בה יותר חיות ואור. ואז אדם עוד לפני שמתחיל המשפט שלו בשמיים, כבר יודעים אם הוא צדיק או רשע לפי הדמות. ואז כשהנשמה נשלפת מהגוף, מלבישים אותה בחלוק רוחני, לא פיזי, שנקרא חלוקה דרבנן, והיא עומדת לדין שנה משפט בשמיים. ולכן ביהדות אומרים קדיש על האדם שנפטר למשך שנה ולא חודשיים או לא שנתיים, דווקא שנה. ולמה שבוע יושבים להתאבל? כי הנשמה נשלפת מהגוף, בשבוע הראשון עוד נותנים לה רשות להיפרד מן העולם הזה. היא הולכת מהקבר לבית איפה שיושבים שבעה למשך שבעה ימים, אחרי שבעה ימים נסתם הגולל והנשמה אין לה יותר קשר לעולם הזה, והיא עולה לעולמות העליונים, ועכשיו יש משפט, ובסוף המשפט מחליטים אם תלך לגן עדן או למקום שלא כדאי אפילו להזכיר מה הולך שם. זה חייב להיות שנה או שזה יכול להיות שנה? שנה, אפילו צדיקים גם לטוב, לא רק משפט הוא לא רק רע, פה בעולם הזה כל משפט זה רע, אם הגעת לבית משפט זה רע, מי שתובע אותך. בעולם העליון משפט זה לא דבר רע, גם נותנים לך שכר על כל הטוב שעשית, מראים לך מה יצא מזה, כתוב אני השם משלם לאדם כפרי מעלליו, כפרי מעלליו, מעלליו זה מעשיו, כן? מה זה פרי מעלליו? כמעלליו, מה המילה הזאת, פרי? הפירות שיצאו מזה, לקחת בחור ישיבה, שכנעת אותו לבוא איתך לאיזה מועדון לא צנוע, הוא ראה דברים שבחיים שלו לא ראה בתמימותו, היה לומד תורה, היה צדיק, קדוש, מתפלל, שומר על העיניים. איך אומרים, התחלת עם הסמים, השם ירחם, קשה להפסיק. ברגע שהבן אדם טעם מהרעל הזה שבעולם הזה, והוא ראה, וואו, איזה דבר מרגש, תראה מה קרה לי. והוא לאט לאט ידרדר עד שהוא נהיה גוי גמור במעשים שלו. כל העבירות שהוא עושה בחיים שלו, כל פעם שעושה עבירה בא לך לחשבון. כל ראש השנה דנים אותך מחדש, למרות שאתה כבר יכול להיות 20 שנה בעולם הבא, פותחים לך ספרי חיים ומתים נפתחים בראש השנה. למה ספרי מתים? ספרי חיים אני מבין, אבל למה ספרי מתים? הם כבר נשפטו, קיבלו משהו לטוב או לרע. למה כל שנה דנים אותם מחדש? כדי לראות מה יצא מהמעשים שלהם כשהם היו חיים השנה. פתחת ישיבה, יושבים, לומדים שם תורה, עושים שם מעשים טובים, מסכמים את כל מה שקרה בבניין הזה שהשארת, ומוסיפים לך את זה לדין, ואז מעלים אותך בעולמות העליונים עוד יותר. פתחת דיסקוטק בתל אביב, באים בחורים, בחורות, מעשנים סמים, עושים עבירות, מוזיקה בשבת, כל מיני דברים נוראים, הפלות, אנשים נכנסים להיריון, דברים קרים נוראים מהכסף שלך, דנים אותך על כל הרע שקרה השנה מהכסף שלך. פרי מעלליו. ככה כתוב. עכשיו נחזור לעניין שלנו. נחזור לעניין. רגע, רגע, לפני השאלות, אני קודם כל חייב להוכיח שהתורה היא מן השמיים. אחרי זה תשאלו כמה שאתם רוצים. נחזור לעניין, כי אם אני אתן לכם את כל הדברים היפים האלה, אתם תגידו, טוב, הוא אמר דברים יפים. עדיין לא השתכנעתי שהתורה היא מן השמיים. לא הרווחנו פה כלום. כל החוכמה שתצאו מהחדר הזה כולכם, ותדעו שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אנשים בשר ודם. אין שום סיכוי לזה. ברוך אתה, אדוני, חמישה, הכל נהיה דבר. אמן. טוב, משה רבנו, אתם אומרים, מי אמר לך שמשה באמת קיבל תורה? זה הרבנים המציאו. מישהו שתל את זה בהיסטוריה. זה מעולם לא קרה. זה השאלות שלה, נכון? 21 שנה, אין חכם כבעל ניסיון. כל השאלות של החילונים למיני, הכל אותו דבר. מישהו חזר משם? מה זאת אומרת חיים אחר המוות? מישהו חזר משם? איך אתה יודע שהר סיני? כמו שהמוחמד מספר סיפורים, גם משה סיפר סיפורים. איך אתה יודע? נכון? זה כל מה שכולם חושבים. טוב, תכף נראה איך יודעים. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, בואו נהיה אמיתיים. אני נכנסתי לכאן, פעם ראשונה ראיתם אותי. אני מביא לכם ספר, ככה, על גליל, כתוב בנוצה. אני אומר לכם, ladies and gentlemen, הקדוש ברוך הוא נתן לי את הספר הזה, מינה אותי לנביא העם, כולכם חייבים לשמוע לספר ולהדרכה שלי. הנה הספר, תעתיקו לכם, תלמדו מה כתוב שם, ותראו שאני לא כתבתי את זה, זה בא מבורא עולם.
אחד אומר לי, עזוב אותנו משטויות, אתה עם הסיפורים שלך בורא עולם, לך, צא מפה. אני אומר לו, לא כדאי לך לגרש אותי, כדאי לך לבדוק. אומר לי, איך אני ידע שבורא עולם נתן לך או לא? אז זה סיפורים שלך. אני אומר לו, תתחיל לקרוא ותראה. אז הוא פותח, כמו שקרה לי. פרשת בו, מדבר על הרמב״ם, משנה תורה, רמב״ם, מצרים, לב פרעה, משה, כל מיני רמזים על הרמב״ם. למען רבות מופתי בארץ מצרים, יש בראש הפסוק, תראו את זה בסרט שלי, ב-DVD, תורה ומדע, אני מראה את זה על המסך. מהמם, סופרים 50 אותיות, כלומר 49 אותיות, מקבלים שין. קוד מתמטי מוצפן. סופרים 50 אותיות, מקבלים נון. סופרים 50 אותיות, מקבלים ה'. מה קיבלנו? משנה. יורדים למטה לתחתית הדף, מהטף, סופרים 50 אותיות, מקבלים ו', 50 אותיות רש, 50 אותיות ה'. למעלה יש לנו משנה בדילוג שווה של 49, למטה יש לנו דילוג שווה של תורה בדילוג של 49, שזה 7 כפול 7, ו7 זה מספר קדוש ביהדות, הכל הולך לפי 7. למה 7 זה כזה חשוב? שבת 7, שמיטה 7, 7 שבתות שמיטה, זה יובל, הכל 7, 7, 7 ביהדות. למה? כי העולם הזה יש לו 6 ממדים, עולם החומר. יש צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. 7 מסמל את עולם הרוח, עולם הרוחני, שהנשמה יוצאת מעולם החומר. 6 ממדים זה עולם החומר. ממד השביעי זה עולם בלי חומר. לכן הכל ביהדות הולך סביב 7. עכשיו אומר לך, תשמעו טוב, יום אחד יהיה במצרים רב שקוראים לו משה. שהכינוי שלו יהיה רמב״ם, שיעשה מופתים בכל ארץ מצרים, תקראו את ההיסטוריה שלו, רבות מופתי בארץ מצרים, הוא יהיה רופא לב של מלך מצרים, לב פרעה, והוא יכתוב ספר שנקרא משנה תורה, כמה אותיות יש בין המילה משנה לבין המילה תורה בתחתית הדף? 613 אותיות. שימו לב, 2400 שנה לפני שנולד הרמב״ם, בורא עולם נתן לעם ישראל תורה בהר סיני. ושם הוא אמר, יום אחד ייוולד אדם בשם משה. הוא יהיה רב גדול. הוא יחיה במצרים. הוא יהיה רופא של מלך מצרים. הוא יעשה מופתים בכל מצרים. יקראו לו רמב״ם, זה יהיה הכינוי שלו. הוא יכתוב ספר שנקרא משנה תורה, שידבר על תרי"ג מצוות. ייתכן שאדם בשר ודם יכול היה להצפין כזה דבר בספר? 2400 שנה לפני שהרמב״ם נולד, מה הסיכוי שיקרה כזה דבר? בלתי, אין שום סיכוי. עכשיו, זה רק דוגמה אחת מיני אלפים רבים של קודים. סדאם חוסיין, ג'ורג' בוש, מלחמת המפרץ, כולם באותו עמוד בתורה בדילוגים שווים. איידס, מחלה בדם, מופיע בפרשה של סדום ועמורה שמדבר נגד ההומוסקסואליות. המילה איידס, א', י', י', ד', ס', בדילוג שווה. מחלה בדם, מהקופים, הכל מוצפן, כל ההיסטוריה של איידס בפרק שמדבר על הומואים. לא מקרה. השואה, איפה היה השם בשואה? סבא וסבתא שלי נשרפו, אתה רוצה שאני אהיה דתי? סתלק מפה. אני אומר לאנשים, תירגע מהרגשות, תפעיל את הראש, עזוב עכשיו את הרגש, גם אני בוכה על השואה, אני לא פחות יהודי ממך. שומע? אבל אני אשאל אותך שאלה. אתה ידעת שהשואה זה ההוכחה הכי חזקה שהתורה היא מן השמיים? מה? מה זה שייך? אם אני אראה לך שכל השואה מתוארת בתורה, שאם לא נשמע בכל השם זה יהיה הסוף שלנו, אתה עדיין תתחיל לצעוק או שתתחיל להגיד חטאנו, אבינו, פשענו ושילמנו את המחיר? איפה כתוב כזה דבר בתורה? פרשת וילך. השם אומר למשה, יום אחד אתה תעבור מן העולם, מנחה שוכב עם אבותיך. וקם העם הזה וזנה אחרי אלוקי נחר, ופשעו בי, ובגדו בי, ומעלו בי, כפוי טובה, כל מה שעשיתי למענם, התחתנו עם הגויים, עזבו את חוקי התורה, אמרו אין אלוקים בקרבנו, ביום ההוא, אסתיר פני מהם, על כי אמרו אין אלוקים בקרבנו. הקדוש ברוך הוא אמר, אני סוגר את העיניים באירופה, בימים ההם אני לא אהיה. אם שואלים אותך איפה היה השם בשואה, טענו, השם לא היה בשואה. הוא הפקיר אותנו בידי הגורילות, המח שימם, חיות אדם. לא היה השם בשואה. ויטל מאיתנו את ההגנה שהייתה לנו לאורך כל הדורות.
אם תגידו לי, טוב, זה תרגום שלך, מי אמר לך שזה מדובר על זה? נכון? שאלה טובה. בפרשה הזאת שמדברת על אסון נוראי שיקרה לעם ישראל, על זה שבגדו בהשם, שמה המילה בדיוק בקטע הזה, שעכשיו אמרתי לכם, השואה מוצפן בקוד שווה של 49 אותיות. היי, 49 אותיות, שין, 49 אותיות, וו, 49 אותיות, א', 49 אותיות, היי, 49 אותיות. פרק בתורה שמדבר על אסון נוראי שהגויים יחלו אותנו ולא יהיה לנו שום עזרה, שמה כל הנאצים, השמות שלהם מופיעים בדילוגים שווים, אדולף היטלר, אדולף אייכמן, רודולף אס, הפתרון הסופי, ציקלון ב', כל המילים האלה בפרק שמדבר על שואה. יכול להיות מקרה? יכול להיות מקרה? אין שום סיכוי שיקרה כזה. רק בורא עולם יכול היה להצפין כאלה דברים 3,200 שנה לפני שזה קרה. בואו נחזור לתחילת התורה. בראשית ברא אלוקים. אם פעם מישהו בא ואומר לך, איך אתה יודע שהתורה מן השמיים? תגיד לו, תביא את התורה. תיקח עיפרון. בראשית, מסתיים באות תף, נכון? תף. תקיף את התף בעיגול. תתחיל לספור 49 אותיות, מה אתה מקבל? וו, תקיף אותה בעיגול. 49 אותיות, רש, אתה מקיף אותה בעיגול. 49 אותיות, היי, תורה. כבר בפתיחה של התורה, המילה תורה מוצפנת בדילוג שווה של 49 אותיות. מבלי לשנות את תוכן ההיסטוריה, איך העולם נברא, ואיך האדם נברא, ואיך ששת ימי בראשית, וביום השביעי שבת ואי נפש. בלי לשנות את הסיפור איכשהו באמת היה. תוך כדי שהוא מספר לך איך נברא העולם, איך נברא אדם וחווה, שמה הוא מצפין לך התורה בדילוג שווה. טוב, אולי מקרה. אולי זה באמת אחד למיליון שיקרה כזה דבר במקרה, אבל נגיד שיש סיכוי קלוש שזה מקרה. נגיד, עוברים לספר שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ואלה שמות, שמות מסתיים בתף. מקיפים את התף עם עיפרון, סופרים 49 אותיות, עוד פעם וו. 49 אותיות, עוד פעם רש. 49 אותיות, עוד פעם היי. עוד פעם תורה, כבר בפתיחת הספר השני של חמישה חומשי תורה. כבר פחות מקרה, לא יכול להיות, גם פה וגם פה. טוב, בואו נעבור לספר ויקרא, שזה הספר המרכזי. תדמיינו לכם חנוכיה עם חמישה נרות. חמש נרות, האמצעי זה הבסיס, הוא יורד עד למטה. מובן, שניים מכאן, שניים מכאן, והאמצעי הוא באמצע, הוא המרכז. פה המילה יוד, היי, וו והי מופיעים בדילוג שווה. יש לנו תורה, תורה, מימין לשמאל. יש לנו יוד, היי, וו והי. המילה, השם של הקדוש ברוך הוא, השם של הקדוש ברוך הוא, מופיע בדילוג שווה במרכז, שזה ספר ויקרא, שזה הספר המרכזי. שזה הספר המרכזי. שומעים? תקשיבו לי טוב. הולכים לספר במדבר, מקבלים את המילה תורה משמאל לימין בדילוג של 49 אותיות. הולכים לספר דברים, עוד פעם המילה תורה משמאל לימין בדילוג שווה של 49 אותיות. מצאנו במרכז של העולם, זה שם של הקדוש ברוך הוא, יוד, ה, ו, ה. שני הקנים מימין כלפי האמצע, שני הקנים משמאל כלפי האמצע, תורה, תורה, השם. מרכז העולם זה בורא העולם, תורה ותורה לכיוון האמצע. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, למה השם של הקדוש ברוך הוא כזה מוזר, יוד, ה, ו, ה? מה זה שייך? גם לא אומרים את זה כמו שזה כתוב, אסור לומר את זה, צריכים להגיד השם. למה זה ככה? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא מעל הזמן, אין בו זמן כי אין בו חומר, וזה היהודי שהלך מכאן, לא יודע איפה הוא הלך, הוא שאל אותי הרי את השאלה קודם, מי ברא את השם? זה בעצם מה שהוא שאל אותי. אתה אומר שלכל בריאה יש יצרן, נכון? זה רק נוגע לעולם החומר, זה מה שאמרתי לו, השאלה שלך נובעת מבורות, לא שהוא חלילה טיפש, אדם פיקח, אבל הוא לא ידע שיש כזה דבר חומר ורוחני. חומר, יש יצירה, יש יצרן, ודאי, כי האדם, מה זה חומר? מה זה יצירה? מלשון צורה. מישהו טבע את הצורה, מישהו הגביל אותה, מישהו עיצב אותה. חומר, מישהו יצר, רוחני תמיד היה. קשה לנו להקל, מה זאת אומרת תמיד היה? מיליארדים של מיליארד, תמיד היה. למה? מה זאת אומרת תמיד? אין, המילה תמיד היא גם כן לא נכונה. תמיד זה גם כן דבר זמני.
זה דבר שהוא אין לנו אותו במוח, אנחנו לא יכולים להבין אותו. זו השאלה המפורסמת שכולם שואלים. תגיד, אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, איך יש לי בחירה אם להיות צדיק או רשע? הרי ביום שנולדתי הוא כבר ידע אם אני אהיה רוצח, מחלל שבת או גנב או רב. הכל כבר היה מראש ידוע. אז אם השם ידע שאני אהיה רב, בחיים לא יכולתי להיות מחלל שבת. ואם השם ידע שאני אהיה מחלל שבת, אז בחיים אני לא יכול להיות רב. אז מה אתה אומר לי כל מיני דברים, שתהיה צדיק, אל תהיה רשע, תשמע בכל השם? זה אני כבר רובוט. ביום שנולדתי כבר נגזר עלייך למות, נכון? שאלה לכאורה חכמה, אבל טיפשית באותה מידה. גם כן נובעת מבורות. למה השאלה הזאת נובעת מבורות? התשובה היא ככה. ידיעת השם היא דבר חיצוני, היא לא נוגעת אלינו. אם אני נותן לך עכשיו מעטפה, שים אותה בכיס, תפתח אותה מחר בלילה. מחר בלילה אתה רואה שכל מה, אני אומר לך, כל מה שאתה עושה מעכשיו עד מחר, יש לי, אני סייקיק. יש לי איזה ידע רוחני, אני יכול להגיד לך מה תעשה מעכשיו עד מחר, הנה המעטפה, תפתח אותה מחר בערב, תראה שצדקתי. עכשיו אתה קם בבוקר, מחליט לאכול טוסט. אני ידעתי את זה, אני השפעתי עליך, אני גזרתי עליך לאכול, לא, זה ידע חיצוני. אתה בחרת כל מה שרצית, ואני בסוף הוכחתי לך שיכולתי לקרוא את מה שתעשה. עכשיו הנקודה היא כזאת, זה שכתוב בתורה, ובחרת בחיים, סימן שאתה בוחר. אתה לא רובוט. זה שכתוב בתורה שכר ועונש. אלה שחושבים אני רובוט, השם גזר עליי להיות רשע. השם גזר עליי להיות ככה. מה פתאום? אם השם גזר עליך להיות ככה, למה הוא מעניש אותך? למה יש עונשים בתורה? תארו לכם שאני בונה רובוט עם שלט. אני מזיז אותו, מביא אותו למדרגות, לוחץ ימינה, הוא נופל. נשבר. אני בא אל המטומטם שכמוך. מה אתה נופל? מישהו יראה אותי עכשיו מזיז את הרובוט עם השלט. הרובוט נפל ואני מכניס לו סתירה, טיפש, מה אתה מעיז ליפול? יגידו לי, אתה צריך הברבנל דחוף. מה, למה הברבנל? אתה הפלת אותו, מה אתה רוצה ממנו? אם השם אומר, תזהר לו לרצוח, כי אם תרצח אני אתן לך עונש, ואחר כך הוא לוחץ את כפתור ושולח אותי לרצוח, זה לא בידי. אז מה הוא מבלבל לי את המוח? תזהר לו לרצוח. אתה מפעיל אותי, אני ארצח זה אתה, אני לא ארצח זה אתה, אני חלל שבת זה אתה, אני אשמור שבת זה אתה. אני אדבר זה אתה, אני אשתוק זה אתה, אני סתם רובוט. מה פתאום? הגמרא אומרת, מותר האדם מן הבהמה עין. אין שום הבדל בין האדם לבעלי החיים. DNA שלנו זה 99% של השימפנזה. זה מה שמבלבל את המדענים שחושבים שבאנו מהקוף. אין הבדל בינינו ובחיות, כל הדברים החומריים, החיות עולות עלינו. אין קוף עם שיער לבן. אין קוף קרח, אין לו דיכאונות, אין לו סטרס, לא נושר לו השערות, הוא לא צריך לעבוד 30 שנה לקנות משכנתה ועכשיו בארץ 300 שנה מעליית הנדלן, אין לו תנועה באיילון שעתיים כל יום לעבודה ושעתיים לחזור, הוא לא צריך עכשיו בתי משפט, מלחמות, הוא בא בספארי, קופץ על העץ, איזה קוקוס, מרביץ בו שבירה, אוכל בננות, בוטנים, אחלה חיים, יש לו 5 חברות. הוא לא יודע למי ללכת היום, לא צריך לקנות לדרינק, לא צריך לעשות הצגה, לקחת את ה-BMW מהחבר שלו, סדר את השערות עם הספרי שעתיים, דיאטות חודש לפני הפגישה, אין לו את כל הדאגות האלה. בא, עושה ככה, היא עושה ככה, אחרי שתיים, אין שום בעיה, חיים קלים, פשוטים, דאגות, ראיתם פעם חיסונים, רופאים, ניתוחים, השתלות, אין להם את החיים האלה. איזה חיים, הספארי בספארי בניו יורק, 30 שנה משתזף, זורקים לו בשרים, כולם צלמים אותו, מלך. אז למה להיות אדם? תן להיות נשר. מרחף כל העולם בחינם, לא צריך לשלם, עלה מחיר הדלק, הרג מחיר הדלק. הנשר בכל פינה. ראיתם את הכלב הזה שהלך פה קודם? החיים שלו יותר טובים מ-90% מהאנשים שחיים פה בארץ. יש לו דאגות? מאכילים אותו, מטפלים בו, שאריות. אני בא הביתה בניו יורק, נכנס עם האוטו לחנייה. אצלנו אין חתולים וכלבים הרבה, יש סנאים. מכירים אותה עם הזנבות? אני רואה על הפחים, חגיגה. הסנאים, יש להם פארדי. כולם שם עסוקים. עכשיו אני רואה כל השקיות זבל מפוזרים, עצמות פה, פיצות פה, אוכל פרסי פה, אוכל סיני פה. ככה הם אוכלים. עכשיו תגיד לי, אני אומר לך, תראה איזה יופי, כל לילה יש להם 4 מסעדות, מתלבטים מה לאכול. תפריט עשיר, תגיד לי איזה גיבור אתה. אני
לא יאכל מהזבל, אם אני אוכל עכשיו משהו מהזבל, אפילו שזה טעים, אני נגעל רק מזה שלקחתי את זה מהזבל. אז אני אומר לך, כן, זה אתה, כי אתה ברדת, אבל הסנאי חוגג, אבל לא נראה סובל. כלב שזורקים לו עצמות מהפה שלי, הוא סובל? אין בו בינה לדעת איזה מסכן אני זורקים לי שעריות. בשבילו זה מסעדת סושי 17 כוכבים. איזה כיף, בחינה, לא צריך לתרוח, הכל מצוין, פנטסטי. מה? כל מה שאתה חולם, יש לה כלב בחינם. אתה חולם על עבירות עם נשים, תראה כמה נקבות יש לו בשכונה. אתה חולם על כספים, בגלל שאתה רוצה חיים קלים, או יש לו חיים קלעים בלי עבודה. איזה יופי, חופשי בטבע, מסתובב, איזה נדש תענוג. מה אומרת הגמרא? מותר האדם מן הבאמה, מותר מלשון יתרון. עין, מלבד, יש יתרון אחד, מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז אני שואל אתכם שאלה, ממתי לתת דין וחשבון זה יתרון? אם יש כאן מישהו שעכשיו בית משפט מזמין אותו, אני יודע, FBI מזמין אותו לחקירה, הוא לא יושן חודש לפני בלילה, נכון או לא? לחצים, עצבים, דיכאונות, מה לא? אז איזה יתרון זה להישפט? אם כבר תגיד חיסרון, לא יתרון. התשובה היא, המשפט לא חייב להיות שלילי, כמו שאמרתי לגברת שם. אתה יכול שהמשפט שלך יהיה סופר מפעל הפיס. תבוא למשפט, צדיק, למד תורה, היה ישר, לא נעף, לא גנב, לא דיבר לשון הרע, לא רצח אנשים, שמר שבת, למד תורה, עזר למסכנים, היה בעל נאמן, אהב את הילדים שלו, לימד אותם תורה ודרך ארץ, כל החיים שלו היה עושה כזה קידוש השם, כל החילונים אהבו אותו, אמרו, תראה את הצדיק הזה, איזה בן אדם טוב, וקירב אנשים לדעת ולימד תורה, מה זה, מלך אתה. המשפט שלך זה גן עדן עוד לפני שהגעת לגן עדן. תאר לך שעכשיו שמים אותך במשפט לעיני כל העולם, וכל המשפט משבחים איזה אדם ענק אתה. תענוג לא נורמלי. איזה משפט כזה? רוצים לתת לך פרס. אז קוראים אותך לוועדה, מספרים לך איזה גדול אתה וכמה, מפעל חיים. מפעל חיים. יש כאן תוכנית, חיים שכאלה. פרס רוצים לתת לך, נכון? אז המשפט לא חייב להיות גרוע, אם הוא גרוע, זה אשמתך. זה לא חיסרון, אתה הפכת את זה לחיסרון. אני נתתי לך סכין, סכין לחתוך בשר, לבשל, ליהנות. לקחת את הסכין, הרגת מישהו. אני לא אשם, נתת לך סכין. אני נתת לך דברים טובים, אתה הלכת, עשית בהם דברים רעים, נתת לך מכונית. תלך איתה כל בוקר לבית הכנסת. תלך לעזור למסכנים, תסיע אנשים, תיסע לשיעורי תורה. בבקשה, אני רוצה שתהנה. לקחת את המכונית, נסעת לדיסקוטק בשבת ועשית עבירה עם קריסטין. זה לא נתן לך את המכונית בשביל זה, אבל אני לא מתערב לך בבחירה. תעשה טוב, תקבל טוב, תעשה רע, אני אשלם לך. לפני שזמננו עוזל, יש לי, תתפלו הלילה עוד הרצאה. ב-12:30 בפתח תקווה. זה לא בשבילכם, זה כבר לבני ישיבה, הרצאה תורנית. אנחנו בני ישיבה. אה? כן, תקשיבו. הסוגיה הזאת של הכוכבים וכולי. תכף, אני נכנס לזה. יש לנו עוד זמן, להירגע. יש לנו עוד 45 דקות, להירגע. טוב. אני פעם עשיתי הרצאה אחת בברוקלין, התחילה ב-8. מתי נגמרה? 7:30 בבוקר. וכולם ישבו עד הלילה, עד הבוקר. עם זה שנשוי לאיטלקיה, עם הדי-ג'יי הכי מפורסם בניו יורק. אנשים ישבו על הרצפה כמו פה, אין מקומות, 12 שעות על הרצפה. וכל האנשים של השיעור, למיטב ידיעתי, חזרו בתשובה. כן. רגע, היא שואלת שאלה. נו, נו. אז זה אומר לגבי למשל אייפון. כן. נכון, הבנתי את השאלה. היא שואלת שאלה טובה. היא אומרת, תראה, אז מה רע באייפון? אייפון אפשר, אני למשל משתמש בטלפון דומה, הופך עולמות איתו. אימיילים, בעלי תשובה, שולח תמונות, פליירים, פייסבוק, עונה לאנשים, בלי זה אני לא יכול לעבוד כלום.
כל הבעלי תשובה שלי, הסמסונג הזה, יש לו 99% זכויות. מה שאני עושה בחודש, לא הייתי עושה ב-20 שנה בלעדיו. עונה לאנשים, עוזר להם, שולח אימיילים, מזמין אנשים, מעדכן בדף שלי, איפה אני מרצה, באים עוד 100 אנשים בזכות זה. אם לא היה לי את זה, מה הייתי עושה? מה הייתי יושב כל היום בכוך וכותב על המחשב מה לעשות? לא הייתי יכול לזוז, כלום. זה מתנה נפלאה שהשם נתן לעולם. אז מה הבעיה? אני אסביר לך מה הבעיה. אם אדם חזק, בעל אופי, אז מלא הוא לא יעשה עבירות עם האייפון או עם הזה, כן? הוא יודע מה גודל החורבן של העבירה. הבעיה שרוב האנשים בעולם הם חלשי אופי וקטני אמונה. ומלא יש להם יצר הרע חזק, והם לא יכולים לעמוד בניסיון. תעשה לנו טובה, אורן. אורן, תציל אותנו מזה, נו, שלא יקרה שוב. תוציא אותו לגמרי ותקשור אותו באיזשהו פינה לשעה ותבקש ממנו מחילה. אתם שומעים? אז ככה, רוב האנשים מציאות נכשלים באייפון, הולכים לדברים שאסור לראות, את יודעת מה אני מדבר, לכן עשו כושר, יש כושר, יש כל מיני רימון, יש כל מיני, עכשיו שמעתי שעשו איזה טלפון, סמארטפון כשר, עם אישור מרבנים. למה צריך סמארטפון כשר? כי אם הוא לא כשר בן אדם, זה רק עניין של זמן עד שהוא נופל. הוא נופל. יש לו עצרים, משעמם לו, שם פתאום מישהו שולח לו אימייל לא צנוע, רואה תמונות של נשים. זה מדובר בגבר. גם אישה. נכון שבאישה זה הרבה פחות חמור. הרבה פחות חמור. אבל גם יש נשים סוטות. כן. רגע, לפני השאלות. תנו לי עוד 10 דקות לגמור את ההוכחה, כי אחר כך היא תגיד לבת שלה שלא הוכחתי כלום. אז מה הרווחנו? הזעתי כל כך בלי להוכיח. טוב, בואו ניתן לכם כמה הוכחות איך יודעים שהתורה מן השמיים. רבע שעה שקט. רבע שעה שקט. מי שהתעייף מלשבת יכול לתת מאלה שהתעייפו לעמוד לשבת. תורנויות. טוב, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. תשמעו טוב. תשמעו טוב. משה בא לעם ישראל, מביא להם ספר. משה מביא לעם ישראל ספר. שאדם מזייף ספר והוא טוען שבורא עולם נתן לי את הספר הזה. מה מניע אותו? שררה, כבוד, כסף, רצון לשלוט, להיזכר בהיסטוריה כמנהיג דגול. או שהוא סתם חושב שהוא הכי חכם, והוא חייב להנהיג פה את העם, והדרך היחידה זה לשקר אותם ולומר להם שהשם נתן לו ספר. מסכימים איתי? כיסיתי את כל האפשרויות או לא? יש סיבה אחרת למה אדם יזייף ספר תורה? איזה סיבה יש לאדם לזייף ספר תורה? או שהוא רוצה כסף, תרומות, או שהוא רוצה כבוד, או שהוא רוצה לשלוט, או שהוא רוצה שיגיד שהוא הכי חכם, או שהוא רוצה שכולם יכבדו אותו כי יש לו קשר עם ההוא מלמעלה. אז ממילא הוא נוחל, אז יש לו איזה רצון, אז הוא ממציא ספר תורה שהוא סתם בלוף. מסכימים איתי? בואו נראה משה בילף אותנו או שכל מילה שם אמת. אם אני עכשיו בא אליכם, אומר לכם רבותיי, קיבלתי את הספר הזה מבורא עולם, כולכם תשמעו בקולי. תבדקו אם הספר אמת. אם הוא אמת, תשמעו לי. אם לא, תזרקו אותו לפח. פתחתם את הספר ואתם מתחילים לקרוא. אני יוסף מזרחי, שהשם עזר לי והוצאתי אתכם מיפן והבאתי אתכם הלילה ליהוד. מה? יפן? איפה זה יפן? מטורלל זה. זה מבורא עולם? מה, הוא לא יודע שלא היינו ביפן? לא היינו ביפן. אז הספר הוא כבר שקר עוד לפני שהתחיל. אם יש בספר שקר אחד, זה לא מבורא עולם. אם יש בו טעות אנושית, הוא לא מבורא עולם. אם כתוב בספר שמגדל עזריאלי זה בחדרה, ייתכן שזה מבורא עולם? לא ייתכן. אלא אם כן יש לו שם מגדל גם כן שלא ידעתי עליו. אבל באופן כללי לא ייתכן, כי בורא עולם לא עושה כאלה טעויות אנושיות. מובן עד כאן? אני יכול לבלף את כל האנשים הרבים שבאו לכאן הלילה, לספר להם כל מיני צ'יזבטים על מה שקרה להם בשנה האחרונה,
ואני יודע ששום דבר לא אמת, והם כולם יגידו לי, כן אדוני, כן, היינו ביפן, כן, הבאת אותנו על כנפי נשרים, כן, אתה מוריד לנו לחם מן השמיים, כן, שמענו אותך מדבר עם אלוקים, וכולנו שמענו ונבהלנו, איזה פחד. אני יכול לספר לכם צ'יזבטים כאלה, אם אני יודע שזה לא קרה? אני יכול לשכנע את כולכם שאלוקים דיבר איתי וכולכם שמעתם, אם לא הייתם שם בכלל? אני יכול כזה דבר? מה אתם תגידו אחרי דקה? משוגע זה, עזוב אותו, חבל הזמן. נכון או לא? בואו נראה מה קרה פה. משה מביא ספר. הוא אומר, זה הספר שהשם נתן לי. 40 יום לא אכלתי, לא שתיתי, הנשמה שלי עלתה לשמיים, הגוף שלי היה בהר סיני, הורדתי לכם תורה ועשרת הדיברות. מתחילים לקרוא. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אם הם לא היו במצרים, אחד אמירים את היד, סליחה, אדון משה בן אמרם, מתי היינו במצרים? הייתם עבדים, הולכתי אתכם קוממיות, לא היינו עבדים, לא היינו, א', לא היינו במצרים, ב', לא היינו עבדים, ג', לא הוציאו אותנו משם, לא נפתח לנו הים, המצרים לא תברו, לא היה כזה דבר דם, צפרדי הכינים, אנחנו לא ראינו, על מה אתה מדבר? לא ראינו דם, צפרדי הכינים, ערוב, דבר, שכין, כל זה, מה? לא ראינו את זה, לא מת כל בחור במצרים, לא היה הרבה שבא ואכל את כל העצים, לא היה, מה זה כל הדברים האלה? איפה ראיתם דם במצרים? מישהו כאן היה במצרים? בואו תראו מה כתוב כאן, כתוב כאן שמשה מדבר והאלוקים יעננו בקול, וכל העם רואים את הקולות, מישהו כאן שמע קולות? אחד האמרים את היד, אומר, סליחה אדון משה, אני גם עומד פה, אני לא שמעתי אותך מדבר עם אלוקים. כתוב בספר, כל העם, בלי יוצא מן הכלל, שומעים, רואים, כל מעמד הר סיני, כולם רואים, בשידור ישיר. אי אפשר לשכנע מיליונים שקרה להם כזה מאוריים ומעולם לא קרה. מישהו יכול לשכנע היום בעולם שלא היה אסון מגדלי התאומים? מישהו יתייחס אליו ברצינות? ברגע שאני בא ואומר לכם, רבותיי, עיניכם הרואות, כל מי שמרד בהשם ישמידו מעל פני האדמה. אחד ירים את היד, אני לא ראיתי שאחד מת, מצטער. כל אלה שהלכו לבעל פאור והשתחוו, הנה זה אחד, זה אחד, הנה היא השתחוותה, זה השתחווה, זה כל אלה. אז מה אתה אומר לנו? הנה זה הרשע, זה השתחווה לפסלים של בעל פאור, ותראה איך הוא חי, משמין מרגע לרגע. מה אתה אומר שהם מתו? איך הוא יכתוב להם כאלה שקרים? יש מעל 100 ניסים שמתוארים בזמן שאלה שכתובים בספר מתוארים כחלק מהנס. תראו את ההבדל בין יהדות לשאר הדתות. אחרי שהיהדות ניתנה במעמד הר סיני פומבי, קמו 80 אלף דתות וכתות אחרי היהדות. ביניהם הנצרות, שזה 1300 שנה אחרי היהדות, האסלאם, שזה 2000 שנה אחרי היהדות, בודהיזם, שזה 900 שנה אחרי היהדות, וכל מיני כתות למיניהם שאף אחד לא יודע איך הם נקראות. מה משותף לכל ה-80 אלף דתות וכתות? כולם התחילו מסיפור של אדם אחד. יום אחד מופיע מוחמד, המלאך גבריאל ירד עליי, נתן לי את הקוראן ואני הנביא החדש. כמה עדים היו למאורע? אף אחד. לפי הספר שלו הוא מעיד, הייתי לבד. כבר הקוראן מתחיל עם 50% ספק. לא יכול להיות 100% ידע. כבר היה או לא היה? זהו, זה עניין של אמונה. אם אתה מאמין לי, אני מוחמד, חס ושלום, אתה מאמין לי, אז אתה מאמין לי. ואם אתה לא מאמין לי, אתה לא מאמין לי. אין לי דרך להוכיח, כי אני הייתי שם לבד. מסכימים שזה כבר בעיה, התחיל עם 50%? יום אחד יש אחת בשם מרים, שהכירה את יוסף, זוג יהודים, התחתנו, אז היו מתחתנים ולא עוברים לבית. הוא היה הולך לכמה חודשים לעשות פרנסה, חוזר ואז בונים בית. ככה היה נהוג, היא הייתה נשארת בינתיים אצל ההורים. זאת אומרת, הם התחתנו, שם לה טבעת, שבר את הכוס, כתב לה כתובה, כדת משה וישראל, יש את איש לכל דבר, לא נגע בה עדיין. עדיין בתולה. חוזר יוסף הנגר, רואה אשתו, השמינה. גדל קצת הבטן, גדלה. מה זה? כן, כן. נכון, אבל אומרים שבאותה תקופה גם כן הגמרא הייתה בודקת אישה סוטה על זה שהוא נותן לה לשתות נכון. מים כחולים, ואחרי זה היא הייתה מתנפחת ומתה באותה נכון, תקופה. תקשיב יפה. טוב. עכשיו התנאים עשו אותו דבר לאישה הזאת. אני לא מצדיק את זה, אבל אני אומר, בסופו של דבר עשו את הדבר הזה, והיא לא מתה מזה.
אתה יודע למה? קודם כל אני לא יודע אם הם עשו את זה, לא יודע מאיפה הבאת את זה. זה כתוב בתורה. לא, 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 לא הבנת. לא, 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 לא. בעלה צריך להביא אותה לכהן. אף אחד לא כופה עליהם שום דבר. אם הוא מאמין לה, נגמר. הביא אותה לכהן. בגמרא, בטח. יושקה? מה, יוסף הנגר הביא את מרים לכהן? אני לא ראיתי לזה מקום. לא היה בית מקדש עדיין. לא היה. זה אחרי חורבן בית המקדש. הרומאים שלטו בארץ. זה לא היה כזה דבר. וגם אם היה, דרך אגב, אם הבעל בעצמו בגד באשתו, היא לא מתה מהמים. רק שתדע. אם הוא גם היה נואף? כן, אבל לא משנה. זה לא הנקודה. הוא לא הגיע. היא לא הגיעה. היא לא הגיעה לכהן. טוב, נתקדם הלאה. שמעו טוב. בא יוסף, רואה שאהובתו היא בהיריון. מה היא אומרת לו? לא זניתי. בא אלוקים אליי בחלום, ועיבר אותי, והילד הזה יהיה קדוש מרחם. וככה הנצרות התחילה. יום אחד הוא נולד, תודה. יום אחד הוא נולד, והתחיל ככה, הוא היה יהודי, מניח תפילין, הכל כרגיל, היה בישיבות, עד שהוא נזרק מישיבה, בגלל שהוא מסתכל על הנשים היפות, ואומר לרב, כבוד הרב, תראה איזה שפות. ככה היה. הרב אמר לו, שף אותה, תעוף לי מהעיניים, העיף אותו, וככה הסיפור התחיל. ואז הוא נזרק מהישיבה, והתחיל לאסוף את כל ההומלסים, יהודים וגויים, והתחיל לעשות לעצמו קאט, ומלמד אותם תורה וכו'. ויום אחד הוא מת כיהודי, ואחרי 300 שנה, בכלל שכחו מי הוא בכלל, פתאום מישהו החליט לכתוב את האבנגליונים, קטעים של הברית החדשה, עשו איזה ספר, והתחילו לספר עליו כל מיני צ'יזבטים. אלה שכתבו עליו מעולם לא ראו אותו, מעולם לא ראו את פניו, לא יודעים מי ומה הוא, אם היה בכלל אחד כזה, כלום, אין להם שום הוכחה. התחילו לכתוב עליו סיפורים, הם טוענים אלוקים נתן את התורה, זה חלק א', אלוקים נתן חלק ב', שזה הברית החדשה, עד כאן הכל ברור. טוב. מה? מה היה איתו? היה מה? הוא יקבל על זה את הדין? הוא יקבל סוכריה על מקל. מה חשבת שהוא יקבל? הוא לא זה שהקים את הדת. אבל הוא... עשה כמה דברים שגרמו לזה. אבל תשמע טוב, האמת, הוא הרבה יותר צדיק מחצי מהאנשים שיושבים פה, בלי להגיד שמות. הוא שמר שבת, הניח תפילין. כולם פה שומרים שבת, מניחים תפילין? 90%. הוא כבר עובר הרבה מאיתנו. הבנת את הנקודה? זה מה שמצחיק פה, אנשים מסתכלים עליו כאילו זה איזה המן היטלר. תכלס, כל חילוני ברחוב היום עושה הרבה יותר עבירות ממנו. הוא לפחות שמר שבת. בברית החדשה בספר מתיו, פרק 5, פסוק 17, 18 ו-19, הוא כותב שם לטענתם, אם באמת הוא היה וחי, מה שהם מספרים, כן? הוא כותב, אין אני בא לסתור את התורה ואת הנביאים. אני בא למלות. מי שיסתור אות אחת מן התורה, ואפילו קצה של אות, כאילו את הנקודה של היהוד, לא את כל היהוד, וישנה מצווה אחת מהתורה, אפילו מצווה קלה, וילמד לאחרים אחרת ממה שכתוב בתורה, נקלה יהיה במלכות השמיים. הקדוש ברוך הוא יקלל אדם כזה, שלא תעיזו לעולם לשנות את התורה. הוא לא היה רפורמי, זה לזכותו יאמר. אמר, אסור להיות גיי, צריכים להיות שומר שבת, צריכים לשמוע לרבנים, כתוב בברית החדשה, חייבים כולכם לשמוע לרבנים שהם יושבים על כיסאו של משה רבנו. זאת אומרת, אם הוא היה היום, היו ממנים אותו דרשן באיזה ארגון להחזרה בתשובה. הבנת? ואף על פי כן תראה איזה חורבן הוא הביא לעולם, על כמה טעויות שהוא עשה, אין לנו זמן להתעכב על זה. תכף אני אסביר לכם איך. אז עכשיו בא יושקה, ראה שהיא ככה בהיריון, לא זניתי. פעם אישה שזנתה, מיד היו מוציאים אותה להורג. היום נותנים לה תוכנית טלוויזיה ובמ"ו פרס. שהיא קול. היא open marriage, כבוד הרב. יש לנו open marriage. ראיתי את הדברים האלה, השם ירחם. בקיצור, ככה התחילה הנצרות. האם אפשר להוכיח חלום של אישה שהיה לה אינטרס לשקר כדי שלא יארגו אותה? אפשר להוכיח שאלוקים דיבר איתה בחלום? אי אפשר. זאת אומרת, גם הנצרות התחילה עם 50% ספק. יום אחד בא בודה, אומר, ראיתי את האור. היה לי enlightenment. ראיתי את האור. כמה ראו שהוא ראה את האור? כלום. אולי הכוכבים ראו, אבל אף אחד לא ראה שהוא ראה את האור. זאת אומרת, כבר זה מתחיל עם 50% סיכון. יום אחד בא משה, מביא לעם תורה, כולם עומדים ושומעים אותו מדבר עם השם. מיליוני עדים. מתחילים לקרוא את התורה, קיבלו חושך בעיניים. למה חושך בעיניים? כל הבשר שהכינו 3 ימים למעמד הר סיני לחג שבועות,
משה אמר להם, תתכוננו, עוד שלושה ימים אני מוריד לכם את התורה, חג מתן תורה, אני עולה לשמיים, מוריד תורה, תכינו כולכם בשרים, חג שבועות. מה עשו? הכינו, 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 משה מוריד את התורה, מה קרה? מה רואים? אי אפשר, צריכים לזרוק הכל לפח, כי זה לא גלת כשר, לא בית יוסף, נגמר הסיפור. כל הבשר, לא היה מוחמד לתת לו את זה חלל מית, לא היה. אין למי לתת, היום ששוחטים ולא יוצא טוב, נותנים את זה למוסטפה. מוסטפה יש למשך ארבע פרות, בוא. הוא משלם, נגמר הסיפור, פחות לא מפסידים את ערך הפרה, כן? לא היה, הם במדבר, כל הבשר נזרק לפח, זה הסיבה שבשבועות עד היום אוכלים מאכלי חלב. לא היה מספיק זמן לשחוט מחדש, לשים מלח, להוריד את הדם, לשחוט, להוציא את האור, לחתוך, זה המון עבודה. אין זמן, החג עוד שעתיים, מהר חגבו, עשו כל מיני פשטידות, מה שרק אפשר, אוכלים מאכלי חלב 3,300 שנה, שום דבר לא מקרה, לא סתם יש חגים ודברים וכו'. טוב, פתאום הם קוראים בתורה, ערווה דודתך לא תגלה, דודתך היא. ברובם, הרבה מהם, היו נשואים לדודות שלהם. אחות של אבא שלך היא צעירה ממך. אתה בן 20, היא בת 18, אבא שלך בן 40. זו האחות הכי צעירה שלו. התאהבת בה, גדלתם בשכונה, באף מקום לא כתוב שאסור להתחתן עם דודה, במיוחד שהיא יותר צעירה ממך והייתם מאותה משפחה. התחתנת עם דודה שלך, נולדו לך 10 ילדים. שידוך משמיים, אהבת בנפש. יורד אדון משה, נותן לך תורה, חרב עליך עולמך. אתה רואה שאסור לך יותר לגעת בדודה שלך. ערווה דודתך לא תגלה, דודתך היא. בני דודים מותר. עשרות אלפי... לא מומלץ, כי זה מגדיל את הסיכוי לפיגור. כי הסבא וסבתא שלי הם בני דודים והם אנשים ילדתיים, אז לא הבנתי את זה. מותר, וברוך השם יצאת נורמלית. זה מגדיל את הסיכוי לכל מיני בעיות עם הילדים. טוב, אלש, נתקדם. אז ממילא, פתאום גילו עשרות אלפים שהם חייבים להתגרש. בן אדם יש לו אישה, יש לו ילדים, הוא לא יכול לגעת באשתו יותר. ערווה דודתך לא תגלה, דודתך היא. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם אני נוחל, ואני מביא תורה וטוען שבורא עולם נתן לי אותה, ואני רוצה שכולכם תהיו משעובדים אליי, תיתנו לי כספים, תיתנו לי כבוד, תאהבו אותי, תגידו שאני חכם. אני אתן לכם ספר שקל לשמור, או ספר שימרר לכם את החיים? הרי כמה שאני אכעיס אתכם יותר, אתם תסנאו אותי יותר. תמרדו בי יותר, תגידו שאני סדיסט, מה עשית לנו? עשרות אלפים משפחות מתפרקות עכשיו, מה אני הרווחתי מזה שעכשיו 50,000 צריכים להתגרש? אם משה חלילה המציא את התורה מדעתו, מה הוא הרוויח מזה שכל אלה עכשיו צריכים להתגרש? חוץ מלשבור להם את הלב. מה הוא הרוויח מזה שצריכים לזרוק את כל הבשר לפח? מה הוא הרוויח מזה שעכשיו פעם בשנה אסור לאכול חמץ? מה הרוויח מזה? סתם אנשים מתמרמרים. מה הוא הרוויח מזה שבשבת לא תדליק אש? מה זה מועיל לי? מה זה נוגע לחיים שלי? מה זה מועיל לי? מה זה מועיל לי לקחת יונה מהקן, לגרש אותה, לקחת הגוזלים, לשים אותם באיזה מקום, והיונה חוזרת ויש לה צער? מה משה הרוויח מזה? מה הרווחנו? אם קוראים את התורה, חצי מהתורה זה קורבנות. תקריב, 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 בית מקדש. מי שנוחל והמציא ספר של דת, מה הוא מרוויח מזה? מילא אומר להם, תתנו צדקה אחוז בשנה, אז כולם מסכימים, מה זה אחוז בשנה? כלום. תתפללו פעם בחודש, 5 דקות, אף אחד לא ייכס. מותר לכם לעשות מה שאתם רוצים מבחינה מינית, אין בעיות, חופשי כמו בעלי חיים, אז כולם מבסוטים, יופי, אין מגבלות. מה עוד? מה שאתה רוצה לאכול, גם אני מסכים. פעם בשנה אל תאכלו חזיר, יום אחד. לא נורא, אפשר יום אחד להסתדר, לא? לא? יום אחד לא תשמע אוינק אוינק. אז מה יקרה? בסדר. אז מה קרה? אז כולם אוהבים אותי, כולם אומרים איזה יופי, איזה דת, איזה מנהיג. אז איזה יופי, השגתי את מה שרציתי בחמש דקות. מה הועיל לי לתת להם דעת עם מטלות, אסור, מותר, תיזהר, ישמר לך, הכל יסכל, מות יומת, מה צריך את כל זה? הרי כמה שאני אביא עליך יותר גזרות, יותר תשנא אותי, יותר תעשו לי חיים קשים, ואם אני נוחל, אז אני רק יורה לעצמי ברגל, מובן? לא ייתכן שימציא כזה דעת. עכשיו, היית חושב,
נגיד שמשה שיחק אותה. הוא אמר, אם אני אביא דת יותר מדי קלה, לא יאמינו לי. הייתי חייב להביא איזה דת רציני, שכולם יסבלו ויזיעו, שיבינו איתי לא מתעסקים. נגיד. אבל יש בעיה אחרת. שאני הייתי מטיל גזרות, אני הייתי מטיל גזרות אנושיות, לפי השכל האנושי. 80% ממצוות התורה הם נגד השכל האנושי. מה זה לא לאכול חמץ? מה זה לא להדליק אש? מה זה הדברים האלה? זה לא שייך לאנושיות בכלל. מה זה אסור זה ואסור? מה אכפת לך? מה ניתן עולם חופשי? מה? מילא תגיד לי לא תרצח, זה אנושי. זה הגיוני. לא תגנוב, זה הגיוני. קבל את אביך ואת אמך, זה הגיוני. אבל מה ההיגיון בלא לאכול חיה מסוימת? מה יש בזה? סוס או פרה? יש הבדל? מה ההבדל בין דג עם קסקסים או בלי קסקסים? אין הבדל. ממילא רואים שנוכל לא יכול היה לכתוב את התורה, כי האינטרס שלו הוא הפוך. ממילא זה לא מסתבר שהתורה היא בלוף. אבל תכף אני עכשיו נותן לכם הוכחה, איך אומרים? מנה אחת ניצחת. כל יהודי שרוצה לאכול כשר מותר, בתנאי שיש בדבר שהוצאת מהמים קסקסים וסנפירים. יש קסקסים בגוף שאתה מגרד אותם והם נופלים, יש סנפירים, כשר. אין את זה, לא כשר. מובן? אוקיי. קריש, כשר? לא, אין קסקסים. דולפין, כשר? לא. מש, נחש, כשר? לא, אין לו סנפירים. יש לו זנב. מובן? אומרת התורה שבעל פה שניתנה ביחד עם התורה שבכתב, שניהם ניתנו ביחד כיחידה אחת, אי אפשר להבין מילה אחת בתורה שבכתב בלי התורה שבעל פה. התורה שבכתב לא הסבירה איך עושים את המצוות, איך עושים תפילין, איך עושים ברית מילה, איך שומרים שבת, שום דבר לא מתואר. רק אומרים חייבים לשמור שבת. ומי שלא ישמור שבת, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מחיי הנצח. אני קורא את הנשמה. אבל איך שומרים שבת, אדוני? לא כתוב. יעלה על הדעת כזו שטות. מות יומת ולא אומר לך מה זה שבת. כל מי שלא ימול את בנו, הילד גוי. איך מלים? לא אומר. לא אומר איך מלים. איך? תגיד איפה חותכים. מה? אלא רואים שכל האינפורמציה, איפה היא? איפה האינפורמציה? בתורה שבעל פה. אומרת התורה, רק שנייה, אומרת התורה, כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר. כל יצור שיש לו קסקסים, מובטח שיש בו סנפירים. תזכרו. לעולם לא תמצא בים יצור ששלפת, לא משנה מה שלא, לאו דווקא דגים. אם ראית בגוף קסקסים שגירדת אותם והם נופלים, מובטח שיהיה בו סנפירים. אם תמצא נחש, נחש, תקשיבו טוב, שעכשיו אתה מגרד אותו ונופלים לו הקסקסים, ואין לו הרי סנפירים, בעצם כל היהדות מתמוטטת. למה? כי התורה הבטיחה. אני בראתי את הים, 72% מהעולם זה ים. אני רואה את כל העתיד, כל ההחלאות, כל מה שהמדענים מרכיבים, כל מיני סוגים. אני אומר לך, לעולם לא תמצא יצור עם קסקסים בלי סנפירים. אם מביאים לך חצי דג לבשל, בחנות, באת לצ'יינאטאון, מיסטר לי, פיש פליז, אוקיי, which one? אתה אומר לו this one, חצי, חתוך. אתה לא רואה את הסנפירים, אתה רק רואה את הקסקסים, גירדת, נפל. קסקסים. אין סנפירים, תאכל, כשר. אבל צריך שני עדים, סנפירים וקסקסים. לא צריך סנפירים. אמרתי לך, כל מה שיש בו קסקסים, אני בראתי כבר עם סנפירים. זה דבר שאף אדם בשר ודם לעולם לא יכול לדעת. רק זה שברא את העולם, רק זה שברא את כל הים, רק זה שברא את כל הדגים, רק הוא יכול היה לכתוב דבר כזה בספר ולהתחייב עליו. איזה אדם מתחייב על כזה דבר? אתם מכירים אדם שרואה את כל האוקיינוסים ברגע אחד ורואה מה חי ומה לא חי כדי להתחייב על כזה דבר? אתם מכירים אדם שיודע את כל העתיד, את כל ההחלאות ואת כל ההרכבות של המדענים ולהתחייב שאף פעם לא יהיה יצור כזה? מי יכול להבטיח כזה דבר? וליד זה אמר לך, בני היקר, תשמור שבת, תאכל כשר, כדאי לך למען יטב לך ולבניך עד עולם. סמוך עליי. בנושא הזה יש מיד אחרי זה בתורה כתוב על הסימנים של הבהמות. הבנתי את השאלה. שומע? תקשיב טוב. הארנב והשפן והארנבת, נכון זו השאלה? גם החזיר והגמל. יש להם סימן כשרות אחד. התורה אמרה, יש 2 מיליון סוגי בעלי חיים. אני בראתי אותם. כדי שהם יהיו כשרים צריך מפריס פרסה ומעלה גרה.
צריך שיפריס קסקס, שיהיה לו פרסה שסועה, שוסעת שסה, וצריך שהוא מעלה גירה. מה זה מעלה גירה? הוא לוקח את האוכל שכבר אכל, פולט אותו באיזושהי צורה מהגוף, ואוכל אותו מחדש. מה זה מעלה גירה? מעלה את מה שגר בתוכו. גירה מלשון גר. מה שגר בתוכי, אני מוציא אותו חזרה החוצה, ואז אני אוכל אותו מחדש. אז למשל, הפרה היא מעלה גירה. כל היום ככה לא עשית מסטיק. מעלה גירה. עכשיו, הגמל, מה הוא? מעלה גירה? מעלה גירה. החזיר, מה הוא? מפריס פרסה, אבל לא מעלה גירה. זאת אומרת, התורה היא זירה. יש ארבע. השפן, הארנבת, החזיר והגמל, יש להם רק סימן כשרות אחד, תיזהר לו לטעות בהם. שואלים, איך אם התורה נכתבה על ידי אדם בשר ודם, איך הוא ידע מתוך כל כך הרבה מיליארדים של חיות שיש רק ארבע? הרי אם תמצא את החמישי, כל היהדות נופלת, כי כתוב שיש רק ארבע. אם מישהו יביא עכשיו איזה חיה מהג'ונגל, יגיד, הנה, תראה, יש לה מעלה גירה, או שמפריסה פרסה, יגידו, טעות בתורה. בורא עולם כתב לנו רק ארבע, הם יוצאים מן הכלל. איך הוא ידע כזה דבר? זה אדם לא יכול לדעת כזה דבר. הוא לא מכיר את כל החיות בעולם. עכשיו, איך השפן והארנבת מעלים גירה? הם פולטים מפי הטבעת, מסובבים את הפה, בולעים את הצואה חזרה, לא עלינו, ואוכלים. זה השפן והארנבת, ותראו, הפה שלהם כל הזמן ככה, גם כן, מזיזים. ככה, כל היום. כמו התוכנים, כל היום. בקיצור, רק אני רוצה לסיים על הכוכבים ועל הירח, ואני אתן לכם קצת זמן לשאלות. הכוכבים והירח. החזיר, כתוב שהחזיר הוא היחידי שמעלה גירה ולא מפריס פרסה. ושעושה השסח, אבל יש גם תפקיר. אותו דבר אצל הגמל. זה ממש... לא, לא, לא. זה, תקשיב, נוח הכניס לטבע את אבי המשפחה הזאת. גמל אחד, יצא ממנו למה, יצא ממנו כל מיני סוגי גמלים. פרה אחת, כל מיני סוגי פרות. כלב אחד, יש לך אלפי סוגי כלבים. לא הכניס אלפי סוגי כלבים. זה כבר אבולוציה. הטבע מתפתח, טבעים משתנים, ככה התורה אומרת, טבעים משתנים. כל הזמן הבעלי חיים, אבל המשפחה היא כולה אותה משפחה. למה? זה גמל. מה זה למה? זה סוגים של גמלים, סוגים של חזירים, סוגים, פקירי זה סוג של חזיר. כל הדברים האלו, אין בזה קושייה בכלל, זה הכל משפחה אחת. תאר לך שהיו צריכים להכניס לך מעל 2 מיליון סוגים של בעלי חיים, ומכל סוג עוד מאות של דברים. איפה תכניס את כולם? אתה צריך טבע בגודל של כל ארצות הברית. אין לזה מקום. רק אני חייב את השני הדוגמאות האלה, ואז ניתן זמן לשאלות. שמעו טוב. התורה אומרת, ראש חודש ביהדות זה לפי הירח. כל חודש הירח מתחדש, באים שני עדים לבית דין, מעידים שהירח התחדש, בית דין קובעים ראש חודש, מתחילים לספור 10 ימים, יום כיפור. יום הראשון ראש השנה, 10 ימים יום כיפור, 14 יום זה פסח וכו'. שומעים? וולקאם. שומעים? אז עכשיו אומרת לך התורה שבעל פה, אין חידושה של לבנה. תראו, זה דבר שאדם לא יכול היה בחיים לדעת אותו. זה רק הבורא, זה שברא את הכוכבים, את הירח, את השמש, רק הוא יכול היה לכתוב כזה דבר. שמעו טוב. אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי השעה ו-73 חלקים. חשבון עשרוני, חידוש הירח, המחזור החודשי, כמו אישה יש לה מחזור חודשי, זה לא יכול להיות אחרי יומיים. היה לה גם סיימה מחזור אתמול, יומיים עברו עוד פעם מחזור חודשי. יש איזה מינימום שזה יכול להיות. אומרת לך התורה, המחזור החודשי של הירח אף פעם לא יהיה יותר קצר. מ-29 יום הוא מחצה. מה זה מחצה? 12 שעות. שני שליש השעה זה 40 דקות. 73 חלקים זה 3 דקות וכמה שניות. פירוש, הירח לא יתחדש לעולם בפחות מ-29 ימים, 12 שעות, 43 דקות וכמה שניות. אם הירח יתחדש ב-29 יום, 12 שעות ו-39 דקות, נגיד 4 דקות פחות מה שאמרנו, כל היהדות נופלת. עכשיו אני שואל אתכם שאלות. התורה נכתבה בדור שלא היה מחשב כיס. לא היה מחשב, היה חרוזים. ראיתם את הגרוזינים שבאו לארץ, שהיה להם קיוסקים, איך הם היו עושים חרוזים? גם זה לא היה לפני 3,300 שנה. איזה מחשב היה?
ואני שואל אתכם שאלה, מי ידע לעשות שבר עשרוני שש אחרי השש ספרות אחרי הנקודה ולחשב את כל ההסתברויות של הירח, כל המחזורים, ולקבוע עובדה, הירח אף פעם לא יבוא יותר מהר מהמספר הזה. ונאסה, התחילו מחקר של מיליארדים של דולרים 30 שנה. יום אחד נאסה פרסמו Earth Moon System. Earth זה יבשה, Moon זה ירח, מערכת העולם, כדור הארץ והירח, חידוש הירח ביחס לכדור הארץ, 29.530588. התורה אומרת 29, נאסה אומרים 29. נקודה בתורה, נקודה בנאסה. 530 בתורה, 530 בנאסה. 590 בתורה, 588 בנאסה. מי יודע פה מתמטיקה טוב? אחרי חמש ספרות, הבדל של שתיים, כמה זה? אחד חלקי 10,000 של השנייה הבדל. כך שנייה, חלק אותה ל-10,000 חתיכות, תוציא שתיים. חודש שלם, נאסה כיוונו כמעט בדיוק לחשבון של התורה. כמעט בדיוק. אי אפשר בכלל למדוד כזה זמן קצר. יום אחד הגרמנים, אתם יודעים, הגרמנים הם הרבה יותר דייקנים מהאמריקאים. אמריקאי שעושה משהו, מרביץ אותה עם בירות ודונאט. גרמני שעובד, אין זמן לשטויות. יקה, אין חוכמות. יש בתי כנסת באמריקה של היקז. זה הגרמנים, יהודים ממוצא גרמני. מה זה היקז? הם מקפידים על השניות. אז אחד בא לבית כנסת של יקז, אומר לגבאי, שמעתי שתפילת ערבית זה עכשיו. כאילו 10:16 דקות. אומר לו הגבאי, לא, עכשיו. שלוש שניות. אתם צוחקים? אני מתפלל לפעמים בבית כנסת כזה. רבים על השניות. מתי החזן יתחיל? על השניות הם רבים. מביאים שעון אטומי. עד כדי כך. זה, דרך אגב, זה גם סוג של מחלת נפש. להיות יותר מדי פדנט זה גם לא טוב. צריך להקפיד בזמנים, צריך להיות מסודר, זה ודאי, אבל להקפיד בצורה חולנית זה סוג של מחלת נפש. ככה דרך אגב הורסים ילדים גם. ככה רוצחים את הילדים מבחינה רוחנית, הילד נמאס לו, בורח מהתורה ויורד מן הדרך. כי גם צריך להיות חכם עיניו בראשו, לא כל דבר ככה עם האקדח. תן קצת לחיות. בקיצור, אני ממש מסיים. החשבון של הגרמנים בשנת 1965 בברלין 29.530589 אחד חלקי עשר דף. יום אחד הראיתי את זה באיזה סמינר, בא אליי מדען, אומר לי תעדכן חביבי, תעדכן. הם כבר איפסו את זה ל-590. מעולם לא מצאתי את זה, חיפשתי, עשיתי סרצ'. כיוון שלא מצאתי, אני לא רוצה להתחייב. אבל לא חשוב, מצאתי לו. אחד חלקי עשר דף. מי צדק, התורה או הגרמנים? תורה, ודאי, התורה לא היה לה כלים שיש לגרמנים לבדוק. לא ייתכן לעולם שאדם ידע כזה דבר, אלא אם כן זה הבורא כתב את זה. לא ייתכן. אין מציאות לדעת כזה דבר בלי אינפורמציה מהבורא. וליד זה כתב, תאכל כשר. תתלבשי בצניעות לטובתך. תקבלי ממני הרבה שכר או חס וחלילה עונש. כדאי לך. אפילו הכלבים מתלהבים. והדוגמה האחרונה להיום, עד שנת 1608, שגלילאו גלילי פיתח את הטלסקופ שלו, עד שנת 1608, כל העולם סבר שיש בין 6,000 ל-8,000 כוכבים. יום אחד גלילאו זקף טלסקופ של 6 פיט, שזה בערך 2 מטר רוחב, פתאום ראו שיש הרבה יותר גלקסיות ממה שחשבו, כוכבים וכו'. מאז התחילו לפתח, עד שיש שם טלסקופים ענקיים, ויודעים היום על ידי לוויינים שמצלמים את כל הגלקסיות, ומגה קומפיוטר, מחשב בגודל של בניין, הוא סופר את כל הנקודות, והמדענים יודעים שיש מיליארדים של מיליארדים של כוכבים. זה ההיסטוריה. הגמרא, שימו לב, כל הדוגמאות שאני נותן לכם, כמעט הכל מהתורה שבעל פה. יש כאלה אומרים, כבוד הרב, אני מאמין בתורה שבכתב, אבל בתורה שבעל פה זה הרבנים המציאו. כל יום מישהו שימם לא בא ימציא חוק חדש. זה טיפשות, בורות. איזה רב ימציא חוק נגד בורא עולם? יסלף את התורה? חס ושלום, מה? אני בורא עולם? מה, אני אגיע לבורא עולם אמר כך ואני אמציא דברים חדשים? זה לא מתקבל לשכל. מה קורה פה? אומרת לך התורה בגמרא במסכת ברכות עמוד למד ב'
כנסת ישראל שאלה שאלה לקדוש ברוך הוא, אדם נושא אישה בשנית, אדם התגרש, התחתן פעם שנייה, היום זה כבר בכל פינה, והוא אינו שוכח את אשתו הראשונה ובמיוחד את אמא שלה. זה לא כתוב בגמרא, זה אני הוספתי. פעם זה היה רק האישה, היום זה גם האמא, עסקת חבילה. אחד הלך, ראה את חמתו שוקעת, הוציא עכשיו ספר והתחיל להתפלל תפילת מנחה. הוא אומר, מה אתה עושה, איציק? אומר, אני לא יודע, כתוב, אומר, איציק, מה אתה עושה, חמתך טובעת, לך תציל אותה. אומר, אני לא יודע, כתוב שצריך להתפלל מנחה בשקיעת החמה. אומרים לו, יא אבא, זה חמה, חמה שמש, לא חמתך. בקיצור, חוזרים לעניין. אז עכשיו, התורה אומרת, שים לב טוב, עם ישראל פנה לקדוש ברוך הוא, החרבת לנו בית מקדש ראשון, החרבת לנו בית מקדש שני, זרקת אותנו לגלות, שכחת מאיתנו לגמרי. ככה כתוב. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי. איך הקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל? ביתי. הרי כתוב בתורה, בכם בחרתי עם כל העמים. ביתי! יוד בית מזלות בראתי ברקיה. בראתי. אני. בראתי ברקיה. מכאן האורוסקופה, כל המזלות. זה המקור. גמרא מסכת ברכות עמוד למד ב' ביוד בית מזלות בראתי ברקיה ועל כל מזל ומזל תליתי בו על כל מזל ומזל תליתי בו 30 חיל ועל כל חיל תליתי בו 30 לגיון ועל כל לגיון תליתי בו 30 רעתון ועל כל רעתון תליתי בו 30 קרטון ועל כל קרטון תליתי בו 30 גיסטרה, ועל כל גיסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים, וכולם לא בראתי אלא בשבילך. ואת אמרת, עזבתני ושכחתני, תרגום. אני בראתי 30 חיל, 30 מחלקות ביקום, ובכל מחלקה אחת שמתי עוד 30 מיני מחלקות. ובכל אחד מהמיני 30 מיני מחלקות, ובכל אחד מהמיני 30 מיני, ובסוף בכל אחד מהמיני מיני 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 תליתי 365 אלף ריבו, זה עוד ארבעה אפסים, ריבו זה רבבה, כל כך הרבה כוכבים, מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים, כל אחד מהם פי אלף מכדור הארץ, פי יותר, וכולם לא בראתי אלא בשביל עם ישראל. ואתם יש לכם את החוצפה להגיד לי ששכחתי אתכם ועזבתי אתכם? חשבון, 12 כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 30, כפול 365 אלף, ועוד כפול 10,000, שזה עוד 4 אפסים, נותן לנו מספר של 19 ספרות. מחקר מדעי עם לוויינים וצילומים, מספר הכוכבים בעולם, 19 ספרות, בדיוק כמו שכתוב בתלמוד. עכשיו, אם המדענים יודעים את מספר הכוכבים המדויק בעולם, התשובה היא לא. פעם הם אומרים כזה מספר, פעם הם מוסיפים אחוז, פעם הם מורידים אחוז. הם לא יכולים לעולם לדעת את מספר הכוכבים על ידי מחקר מדעי, בגלל שכל פעם הלוויינים מצלמים את הגלקסיות, אבל הגלקסיות הן כל הזמן בתזוזה. אז כל פעם זה משתנה מזוויות. אז הם רואים שיש מיליארדים, אז זה מספיק. אבל בזמן שהתורה נכתבה, לא היה לוויינים, ולא היה מחשבים, ולא היה טלסקופים, והתורה אמרה לך בדור שסך הכל סופרים 6,000 כוכבים, והתורה אמרה לך, כך וכך כוכבים בראתי, בשבילכם היהודים, ואתם אומרים שאני שכחתי אתכם. אז השאלה היא כזאת, מה אני צריך את כל הכוכבים? תן לי דולר על כל כוכב, קח את הכוכבים. לא? מה התשובה? יש פסוק בתורה, אין מציאות בעולם בלי פסוק. מה כתוב בתורה? שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. תראו, תסתכלו בשמיים, תראו את הכוכבים, תתפעלו. אחרי שתראו מה הגדלות שלי, תחשבו איזה מזל יש לכם, איציק ושרה ומיריאם ולא יודע מי. שאני בחרתי בכם להיות הילדים שלי ונתתי לכם חיי נצח אם תשמעו בקולי. זה מדהים. אם אין לי יכולת, נו ביג דיל, יש לך אבא מוגבל. כשאני מראה לך את הכוח שלי, איך לא תרקוד משמחה שאתה יכול לשמור שבת, שעשיתי איתך ברית בהר סיני. איך תאכל טרף, איך תמרוד בי. אני אתן לך חמצן, אתה נושם 80 שנה ובוגד בי כל רגע.
אני נותן לך חיים, כל החיים אתה עושה דברים נגדי. נותן לך ידיים, עושה בהם רק עבירות. נותן לך רגליים, רק עבירות. נותן לך גוף, אומר לך, תצניע אותו. את לא רכוש זול ברחוב, בעל חיים שכל סוטה יסתכל עלייך ויפנטז. לא מסכים שהבת שלי תהיה סוטה ברחוב. היא חייבת להתלבש צנוע, את מייצגת אותי בעולם. מה עושה? מסתובבת ערומה כל החיים שלה ברחוב ובים. כל מה שאני נותן לכם, לוקחים ממני, תודה כמובן לא אומרים, ומשתמשים בזה נגדי. יעלה על הדעת כזה דבר? יש אדם אחד, הייתה לו פגישה חשובה. הוא מגיע לתל אביב, אין חניות, איפה אני עכשיו יחנה? חניון, חניון, אין. אומר, ריבונו של עולם, אם אתה תמצא לי חניה, אם אני מאחר, אני מפסיד את העסקה. יקם הקליינטים, דקה אתה מאחר, הלך הדיל. אומר לו, אם אתה תמצא לי חניה, אני מבטיח, אני מתחיל להניח תפילין. פתאום אחרי שנייה מישהו יוצא, רחוב סואן, אף אחד לא יוצא. מישהו יצא, אומר לו, הסתדרתי, בסדר אחי. הבנתם? טוב, אני התעייפתי ויש לי עוד הרצאה לילה, ואני רוצה לפתוח זמן עכשיו לכמה שאלות, שאלו אבל שאלות חשובות, לא שאלות סטנדרטיות. כן, בבקשה, שמה. יש לי הרצאות שלמות על זה, וסרטים גם. אפשר להשתיק את הכלבים שם? זרוק להם איזה עצם שם, אורן. לא. בסדר, ניצלים, חוזרים בתשובה, ניצלים, מה קורה להורים שלהם, שלא חוזרים בתשובה. ביציאת מצרים רק 20% מעם ישראל יצאו, 80% מתו במכת חושך. לא יכולים, אז זו שאלה מפורסמת שאני שואל 20 שנה. אני בכלל שואל איך פסח זה חג. זה היה צריך להיות יום השואה מספר 1, והשואה הגרמנית הייתה צריכה להיות יום השואה מספר 2. כי במצרים מתו 12 מיליון. אבל מסתבר שמי שאין לו אמונה בהשם והוא נמחק מן העולם, לא עושים יום השואה עבורו. את רואה שהתורה אמרה פסח זה חג החירות? מתעלמת מזה ש12 מיליון יהודים מתו במכת חושך. זאת אומרת שכל בני ישראל שיצאו ממצרים והגורים שלהם מתו שמה, יצאו מאושרים? לא, לא אמרתי את זה. אז איפה החסד? צודקת, זה איליה וקוץ בה. מצד אחד זה איליה, מצד שני נכנס בקוץ. איך אני אצאת לדעת את התשובה? את צריכה לעשות את כל שביכולתך, השאר זה לא בידינו. עוד תשובות, נו, עוד שאלות, כן. בכל רם רק. לגבי איסורים שבאים על אדם. כן. טוב מאוד שאי אפשר לדעת, למזלנו אי אפשר לדעת, שאומרים בתורה, הקדוש ברוך הוא רחמן, זו הסיבה. למה השם רחמן? השם לא מוותר על העונשים. כל אחד מקבל בסוף מה שמגיע לו, אין הנחה על עונש אחד אפילו. אז למה קוראים לקדוש ברוך הוא רחמן? כיוון שהוא לא אומר לך על איזה מהעבירות שלך הוא נתן לך עכשיו סתירה. לא אומר לך. ואז אתה מתחיל לחשוב. קיבלתי מכה קשה בפרנסה, למה השם כל כך כועס עליי? אתה מתחיל לחשוב, אולי אני לא 100% שומר שבת, אולי אני לא מקפיד בכשרות, אולי אני עושה עבירות עם החברה, אולי זה, אולי זה, אולי זה, אולי זה, אולי זה. אתה מתחיל לחשוב, ואז אתה מתחיל לתקן הכל, במכה אחת תיקנת 20 עבירות. אבל אם השם היה שולח לך את הפצצה עם חותמת, זה על קריסטין, זה על השבת, זה על איציק, זה על ג'ון, זה על כל אחד והזה שלו, כן? אתה שומע? אז עכשיו כל אחד היה מקבל, או, זה רק על זה? טוב, בוא נתקן את זה מהר, לפני שאני אוכל עוד אחד. אבל מה עם ה-19 האחרים? זה לא בעיה. יש איסורים שבהם אמרת לניסיון פשוט. יש איסורים של ניסיונות. ככה הם אברהם אבינו, כי מנסה השם... כתוב, ואי אחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם. שולח אותו לשחוט את יצחק אחרי שנתן לו בן אחרי 99 שנים. בסוף נתן לו בן, אומר לו, קח אותו לשחוט אותו. יש איסורים יותר גדולים מזה, בדרך להר, קיבלת סוף סוף בן, אתה צריך להרוג אותו עכשיו, אבל כשאברהם עמד בניסיון, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה, אתה עם עין, ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מתי אתה, שמתי עליך חותמת של ירא שמיים? שעמדת בניסיון. ככה זה החיים שלנו, כתוב בתורה, כי מנסה השם אתכם. לראות, תשמור מצוותיי, אם לא, למען תבחה באחריתך. אני עושה לך ניסיונות, אני מענה אותך, אני מכניס לך מכות, הדברים לא עובדים כמו שתכננת, אני שולח לך תזכורות, תתעורר, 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 וואי וואי וואי, עשה טובה, מה אתה... תתעורר, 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 למה כל זה? לנסותך. אם אתה עדיין תשמור מצוות ותהיה נאמן אליי, כדי שאני אטיב לך בסוף,
ביום המוות, שזה אחרית, יתחיל הטוב. במקום אחר כתוב, כי מנסה השם אתכם לראות אם תאהב את השם או לא. מה כתוב? להטיב לך ולבניך עד עולם. אם מישהו שואל אותך, איפה כתוב בתורה שיש חיי נצח? זה הרבנים המציאו. תגיד לו, כתוב בתורה, אם תשמוע בקולי, אני אטיב לך ולבנים שלך שהלכו בעקבותיך עד עולם, הנצח. איפה כתוב שיש עולם הבא, ובאמת בעולם הבא יש שכר? להטיבך באחריתך, שתמות בסוף, כי הזקנים לא מקבלים בעולם הזה כלום, רק צרות. להטיבך באחריתך, שתמות יתחיל הטוב. איפה כתוב שלרשעים אין עולם הבא? פעם הדוד שלי עליו השלום לא היה כל כך צדיק. הוא אמר לי, אני הוכיח לך שאין הבדל בין צדיק לרשע. אמרתי לו, איפה? אומר, יש פסוק. אמרתי לו, מה הפסוק? אומר לי, שומר השם את כל אוהבה ואת כל הרשעים. אז אני בתמימותי הייתי נער, לא ידעתי תורה. באתי לרב שלי, הבן דודה שלי, שהוא גאון, אמרתי לו, הדוד פלוני אמר, שהשם אוהב גם את הרשעים, אז למה אתה אומר לחזור בתשובה? שומר השם את כל אוהבה ואת כל הרשעים, התגלגל מצחוק, אומר לי, ישמיד, הוא הוריד מילה מהפסוק. שומר השם את כל אוהבה ואת כל הרשעים, ישמיד, ככה כתוב. הרשעים הוא ישמיד אותם לשמד, לנצח. איפה כתוב שהרשעים אין להם עולם הבא? פסוק, שלושה פסוקים בסוף פרשת ואתחנן. לצדיקים אני מאחר את השכר, מאחר להם, לא משלם להם בעולם הזה. לרשעים מה כתוב? משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו להעבידו. למה אני משלם לחינוני על הכמה מצוות שהוא עשה בחיים בעולם הזה? כך קבוצת כדורגל, כך אייפון, כך יגואר, כך מרצדס, כך וילה, כך בית בתל אביב, כך חוף ים פרטי, כך כל מה שחלמת עליו, כי אני חייב לך. גומר איתך חשבון, בעולם הבא אתה במילא לא בא, אין לך עולם הנצח, לכן אני סוגר איתך פה, כיוון שאני חייב לך, אני נהיה לאמת והצדק, אני משלם לכל אחד מה שמגיע לו. לכן אתה מקבל בעולם הזה הצלחה, כי אין לך עולם הבא, אבל זה שיש לו עולם הבא, מה פתאום לתת לו בעולם של 20-30 שנה פה? אלא זה מקבל ניסיונות, וצריך ללמוד והכל, בסוף הוא מגיע לעולם הנצח, שם... השכר הוא אינסופי. תשאל אותי, אבל למה נותנים לחילוני כזה שכר קטן ביחס לצדיק? מה זה וילה? מה זה בית? מה זה אוטו? זה שטויות. התשובה היא כי על זה הוא מחר אותי. כי על זה הוא חלם. כי עבור זה הוא מחלל שבת. של מה הוא מחלל שבת? רוצה להיות מיליונר, לא רוצה לסגור את החנויות. למה רוצה להיות מיליונר? בשביל המרצדס. קח מרצדס. מחרת אותי של המרצדס, קח אותה, גמרת איתי. רצה וילה, רצה לעשות על האש בשבת, רצה לעשות מסיבות זנות, ועשה לעשות רושם על הבחורות. למה כל זה? למכור אותי. כך, גמרתי איתך חשבון. ככה זה עובד. הבנת? לכן אני אומר לכם כל אחד, כיוון שהזמן נזל, אני אומר לכל אחד מכם באהבת נפש עצומה. עוד שאני לא מכיר כמעט אף אחד פה, מלבד כמה שאני מזהה. לא באתי לכאן, לא בשביל תשלום, ולא, להפך, אני מחלק גם את הדיסקים בחינם, והזמן, אתם יודעים כמה אני שונא להזיע, תראו את המגבל, אני נוטף מים כולי, וכל זה רק בשביל מטרה אחת. אם היה כתוב בתורה בסוף, עכשיו יהודי ויהודיה יקרים, אחרי שקראתם את התורה החמודה שלי, אני מרשה לכם לעשות מה שבא לכם. רוצים להיות צדיקים? תקבלו עולם הבא ושכר. לא רוצים? אין בעיה. יום אחד תיכול כמו שתכננת, ונגמר. אין גיהנום, אין עונשים, אין כלום. אין גלגולים, אין שום דבר. נהיית הצדיק, קיבלת צ'ק. לא נהיית הצדיק, הלכת לישון. הייתי בא לפה? מה חסר לי בחיים? החיים שלי די טובים שם איפה שאני חי. מה אני צריך לבוא עד לפה ולהזיע ולרוץ ממקום למקום וכל היום לשמוע צרות של אנשים? מה הנקודה פה? זה פיקוח נפש. אם על הגוף מחללים שבת כדי שלא ימות... על הנשמה, על אחת כמה וכמה, כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם ומלואו. לא סתם, כי הנפש הזאת נהיית עם. עם שלם יוצא מאדם אחד שאתה מחזיר אותו בתשובה. בנים, נכדים, נינים. הרב אלישיב יש לו 300 נינים. מאדם אחד יצא שבט. דור הבא יהיה 5,000. דור הבא יהיה 700,000 כבר, כי זה גודל בכדור שלג. יכול להיות עם מאדם אחד.
כמה צאצאים, חסיד אחד נהיה היום 280 אלף חסידים. תחשבו מה הולך פה. זה, אתה יכול להציל עם שלם, אתה הציל נפש של יהודי אחד. ברוך השם, השבוע היה לי פה הרבה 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 נחת. הרבה, למה? כי כל מה ששמעתי השבוע זה בלי הפסקה. הסרט שלך הזה הציל את חיי. אני ואחותי וההורים שלי, כולנו שומרי שבת. אח שלי חזר לתשובה, אני בדרך, אני התחלתי. כל כך הרבה מאות פעמים שמעתי את זה השבוע, היה לי התמוגגות רוח. בכלל אני לא חי פה, והסרטים עושים את של עצמם. ההרצאות והאינטרנט וכו', זה תענוג לא נורמלי. יש שכר עבור העמל, שזה טוב, אבל עדיין מצד שני אני מרגיש נורא. למה? לא, אני אגיד לכם למה. אני אגיד לכם למה. אני מרגיש נורא, למה? אני מרגיש כמו אדם שהכניס אותו לחדר מלא ביהלומים. מה זה מדפים, טונות של יהלומים. נותנים לי שתי דקות, כך כמה שאתה רק יכול. שתי דקות על השעון, 120 שניות. גו! רצתי, כמובן, אין לי זמן עכשיו לעשן ולאכול, לשתות בירה. צריך עכשיו לנצל את הזמן, זה העולם הזה. אסוף ככל יכולתך. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. לא דובר פה, מי שהכין חמין יהיה לו חמין בשבת. זה כל פלגמט יודע, שזה לא צריך תורה, שאם שמת חמין יהיה לך בשבת מה לאכול. מי שטרח בערב שבת בששת ימי בראשית, שזה 6,000 שנה של העולם הזה, יאכל בשבת באלף השביעית הרוחנית. מי שטרח פה בכל הגלגולים שעבר, יהיה לו בעולם הנצח מה לאכול. ומי שלא אבוד. אז מכניסים אותי לחדר מלא יהלומים, ועכשיו אני מכניס בכיסים ובנעליים ובנחיריים ובפה מלא ככה, אידי אמין דאדה, ואני מכניס תחת לכיפה ובאוזניים וככה מתחת לשרבולים ובידיים, נכון? יש לי נגיד איזה 500 יהלומים עליי. למה? ואני הולך ככה לאט לאט שלא ייפול אחד, כל אחד שנופל זה התקף לב, תחשבו. ויצאתי ככה ושמתי הכל בערימה, הבאתי שקית, שמתי הכל, נהייתי מיליארדר, נגיד. עכשיו אבל אני מסתכל בתוך החדר, תראו איזה חדר יפה פה, נשארו 90% מהיהלומים בפנים, רק 10% לקחתי. אני שמח או עצוב? מצד אחד אני שמח שהוצאתי 10%, מצד שני אני אוכל את הלב, יאללה, יכולתי גם לקחת את כל אלה. הייתי לכל הדודים, לכל החברים, את כולם הייתי עוזר להם. מה המציאות? כשאתה בא, אתה פוגש כך וכך אנשים, וחלק חוזרים בתשובה, והשאר לא, ואחר כך יש כאלה שאתה לא מגיע אליהם. זה כואב הלב, חבל. אם לקחנו 100 חילונים, ואחרי חודשיים וחצי, 3-50 מהם כבר מתחילים לשמור מצוות. אמנם לא לגמרי, אבל בכיוון כבר. מתחילים שבת, פילין, כל מיני דברים, מתחילים לבוא לשיעורים, מתחילים לשמוע הרצאות. מכאן והלאה הדרך היא קצרה מאוד אל האמת. מי שגילה את האמת לא יכול, קשה לו לחיות בשקר. הוא יודע שכל החיים שלו זה בלוף. אז ממי ל-50 ניצלו, אז לא כואב הלב. אם היינו מגיעים ל-1,000, אז 500 היו ניצלים. אם היינו מגיעים ל-100,000, אז 50,000 היו ניצלים. אז איך לא יקב לך הלב? אני רוצה קודם כל להודות לאורן היקר ולכל החבר'ה שלו שבאו. יש גם דיסקים בחינם. יש גם דיסקים בחינם. מי שרוצה לתרום לדיסקים ירוויח על זה שכר גדול, מוזמן לתרום. יש גם אאודי שחוסמת. רבי חנניה...